אז ערב טוב לכל מאזיני הטוויטר ושאר הפלטפורמות, ותודה שאתם מצטרפים אלינו. אנחנו בספייס משפט נתניהו, לסיכום 6 ימים ראשונים בעדות פילבר, סיכום החקירה הראשית של פילבר בתיק 4000, כאשר עוד תימשך החקירה בתיק 1000 מחר, אבל בעצם תיק 4000 הסתיימה החקירה הראשית, שבאמצע שינתה את סגנונה והפכה לחקירה נגדית. אנחנו נתייחס לשינוי הזה ולאן זה הגיע. אני רוצה לומר שלום לכל הפאנליסטים המשפטנים שנמצאים איתנו הערב. ערב טוב לעורך הדין שחר בן מאיר, ערב טוב לעורך הדין יהודה שפר, ערב טוב לעורך הדין ניר אלפסה, וערב טוב לעורך הדין ירון חיים. אני כבר מספרת למי שלא מעודכן שאני השבוע לא הצלחתי, למעשה לשלושת הדיונים האחרונים בבית המשפט לא הצלחתי להגיע, כי הייתי חולה בקורונה. אני מתאוששת, ולכל הפחות אני יכולה לנהל את הספייס הזה. אז אנחנו ננהל היום את השיחה כשבעצם אף אחד מאיתנו לא היה בבית המשפט, ואנחנו כולנו נשענים על הדיווחים שהגיעו מהעיתונאים השונים, אז אנחנו נעשה כמיטב יכולתנו בהתאם לזה. ולפתיחת הערב ולפתיחת השלב הזה, אני קודם כל רוצה לפתוח בסבב פתיח כללי של כל אחד, 3-4 דקות שכל אחד יכול לתת, עם איזשהו סיכום כללי מלמעלה על עדות פילבר בשלב החקירה הראשית עד עכשיו. איך אתם תופסים את זה? נתחיל עם הטייק שלך, יהודה שפר. יהודה? כן, טוב, אני קצת בלחץ בענייני עבודה, אז ממש לא הספקתי להתכונן. אז טוב שהתחלתי איתך. אני אעשה את זה ממש קצר, ואני בעיקר רוצה להגיד. אבל אני צריכה שתשפר, אין בעיה, אני צריכה שתשפר את ה... או שתתקרב לווי-פיי, או שתחליף אוזניות, או משהו, כי זה טיפה מתחתי. עכשיו שומעים? כן, עכשיו אני שומעת אותך טוב. כן, אוקיי. אז בקיצור, אני לא, אני רוצה רק לומר דברים מעוף הציפור, ובעיקר ללמוד ולהשכיל מהמאזינים, מהדוברים האחרים, אבל מה שאני רוצה להגיד בגדול, בסך הכל, בזכות עבודה מעולה של סיפורים ולעגל פינות, ולנצל את העובדה שטובעת בחקירה ראשית לא יכולה לאמת אותו עם דברים, ובסופו של דבר הפשרה שהגיעו אליה של חקירה נגדית ללא הכרזת עדויות היא מצוינת, כי יהודית תירוש לא מוותרת, ובסך הכל הצליחה להביא, אני התרשמתי, אני עברתי ככה במהירות על כל הפרוטוקולים שפורסמו בטוויטר, ובאמת אנחנו רואים כאן מעורבות אישית של נתניהו, אמנם בנגיעות קלות, כן? זה לא, האיש ממדר והאיש פועל בצורה מאוד, הוא לא באינטנסיביות, אבל איך אמר פילבר, מספיק רמיזה אחת שלו, מספיק אמירה אחת שלו, אני מבין מה הוא רוצה ואני מבצע את זה. ואז למעשה, להתרשמות שלי הוכחו 3-4 הטבות הרגולטוריות שמפרטות בכתב האישום, גם בזקייס, גם ההקדמה, גם נושא המועדים שהיו חשובים, הוויתור על התנאים של ההסדר, העובדה ש פילבר מביא סיפור אלטרנטיבי שהוא בעצם בניגוד לעמדה מקצועית של משרד התקשורת, הייתה לו איזה תזה שלו על מה טוב לציבור, והוא חשב שהוא יצליח לכפות את רפורמת הסיבים או כל מיני המצאות אחרות, זה לא כך משנה, כי בסופו של דבר כל מה שמשנה כאן זה האם, זה אפילו לא משנה אם ניתנה הטבה לבזק, אפילו זה לא משנה לעבירת השוחד. כל מה שמשנה זה האם ניתן מתת, והאם זה נעשה בקשר לתפקידו המקצועי של נתניהו, כלומר, האם נתניהו היה מודע לכך שאלוביץ' כשהוא נותן אותה את השליטה על וואלה, הוא אכן מצפה לאותן הטבות מנתניהו, וזה המודעות של נתניהו לדברים האלה, לדעתי, במספר רב של נגיעות הוכחה במהלך העדות, אנחנו בטח ניכנס לפרטים תכף, אבל באמת, זו הנקודה הראשונה שרציתי לומר. הנקודה השנייה, כיוון שאני רואה בטוויטר כל מיני התייחסויות מזלזלות לעוצמת התיק הזה ועוצמת השוחד, בהרבה מובנים זה התיק השוחד הגדול ביותר שהיה אי פעם בישראל, למרות שזה נשמע בומבסטי. א', משום שהמתת הוא לא סתם מעטפות של כסף, אלא
ממש מעילה באמון של ציבור הצרכנים של אתר וואלה, כלומר, הציגו להם מצגים שקריים, כולל אותו דבר מרכזי ביותר של הערבים נוערים לקלפיות, שעלה בחקירה של פילבר, שפילבר מספר שחפץ סיפר לו בהתרברבות עד כמה זה חשוב היה לנתניהו הדבר הזה, והביא לו את הבחירות. ובהיבט של התמורה, חשוב שהציבור והמאזינים שלנו ידע שלמיטב ידיעתי, אני לא חושב שאני טועה פה, מעולם לא היה בתיק שוחד כלשהו בארץ תמורה בכזה היקף, שווי. לא שהתמורה היא תנאי לעבירת השוחד, ולא שעצם מתן התמורה, אבל השווי הכולל של ההטבות כאן, שהתביעה לא תצטרך להוכיח אותם, אבל שהם מפורטים בכתב האישום, הם בהיקפים פשוט בלתי מתקבלים על הדעת של מאות מיליונים, וחלק גדול מהם לדעתי מבוסס, המודעות של נתניהו לדברים האלה מבוססה היטב בעדות של פילבר השבוע בשבוע שעבר. זהו, זה מה שרציתי להגיד, ועכשיו אני מאזין ומשכיל. אוקיי, תודה יהודה. אז אני עוברת אליך שחר. איך אתה תופס גם בשלב הראשון, אנחנו אחרי זה נעמיק, ממעוף הציפור, 3-4 דקות, איך אתה תופס את העדות של פילבר עד עכשיו בחקירה הראשית? טוב, ערב טוב. אני אעשה את זה יותר קצר מ3-4 דקות. צריך לזכור, פילבר הוא עד מדינה. ובתור עד מדינה, העדות שלו צריכה חיזוק או סיוע מראיות אחרות. אבל בסופו של דבר, אם אנחנו עוד פעם בתור פתיח, הרי כשהתביעה מגישה כתב אישום, לתביעה אין גרסה. התביעה לא מייצרת גרסה או ממציאה גרסה. התביעה מבססת את כתב האישום על מה שאמרו כל הנחקרים במשטרה, בין אם זה החשודים שהפכו להיות נאשמים, ובין אם זה עדים, לרבות עדי מדינה במקרה של פילבר. וברגע שהתביעה מגישה את כתב האישום, והוא מבוסס בחלקים כאלה או אחרים על העדויות של פילבר כעד מדינה, אז מה שהתביעה מצפה מהעד הזה, ולכן גם עברו שם בשלב מסוים לחקירה נגדית, במקום להכריז על עד עוין, זה שפילבר כעד בכלל וכעד מדינה בפרט, יאשר את מה שהוא אמר בחקירה. ואת העניין הזה הם קיבלו, וברגע שהם קיבלו את העניין הזה, אז מבחינת התביעה, העד מילא את תפקידו ונתן את הגרסה שלו, שעליה בעצם התביעה מבססת בגלל המקרה באישום. יותר, זה מה שאני רוצה להגיד בתור הקדמה, בהמשך, כשנדון יותר לפרטים בעדות שלו, אני אראה בעצם שגם הגרסה שהוא ניסה להגיד בצורות כאלה אחרות, גם בחקירה שלו בהתחלה, לפני שעברו לחקירה נגדית, וגם בנקודות מסוימות במשטרה, שהגרסה שלו ש... אמנם הוא פעל לטובת אלוביץ' על פי ההנחיה, אבל בעצם הוא בא לשרת את האינטרסים של השוק, והוא היה רגולטור שבמקום לריב עם בזק משתף את הפעולה, אז אני אראה בהמשך בכמה נקודות ובכמה מקרים שזה סיפורי מעשיות בתמצית. זהו, okay. בשלב הזה. תודה רבה שחר, אנחנו נעמיק איתך סביב הסוגיה של ה-so-called שיקול מקצועי. ניר, אליך, ניר אלפסה, איך אתה רואה ממבט על את עדות פילבר עד כה? קודם כל, ערב טוב, טוב לשמוע אותך. כן, עובדת על שובי. אני שמח שגם השבוע הזדמן לנו, למרות הקשיים האובייקטיביים, והקשיים האובייקטיביים הם כאלה שגם נותנים לנו מצע חלקי של אינפורמציה. כלומר, אנחנו נסמכים על בעצם כותרות של יום דיונים, וזה קצת אחרת להתרשם מזה, אבל בכל מקרה נעשה ניסיון אמיתי. כי הימים האחרונים היה בהם הרבה תוכן, אבל קשה לעמוד אותם. אוקיי, אז הקושי הזה הוא בעצם המחיר שצריכים לשלם כשאין לנו פרוטוקול ביד, פרשנות היא על יד, אבל בכל מקרה, הסיטואציה היא כזו שהעד אמור לנסות וללוות את כל החלקים בכתב האישום, שהם בעצם החלקים שנוגעים לו. לחלק מהסעיפים אפילו יש כותרות, שיחת ההנחיה, שיחת הנזיפה, שיחת המעקב, מוצא
וכיוצא באלה. אז אם בודקים את מבחן היבול העובדתי, אז אין ספק שעקב בצד אגודל, האירועים שהוא אמור לחלוש עליהם, תוארו על ידו, ובהקשר הזה אי אפשר לומר שהעובדות לא מונחות אל מול השופטים כרגע, ולו בהסתמך על הדברים שהוא אומר. אני שם כרגע בצד את הראיות האחרות, האובייקטיביות שנאספות, אנחנו כרגע בעניינו של עד. באמת מה שפחות משמעותי, זה הפרשנות שלו לפעולות שלו, ובהקשר הזה, כשהיו עימותים, או נקרא לזה ככה, אי הסכמות, לגבי טיב המעשים, העמדה שלו פחות משמעותית, ואנחנו כבר למודי ניסיון בעניין הזה, העד אמור לסכם את העובדות, ולא לפרש אותן, וככל שניתן היה להתרשם, העמדה של השופטים בנקודות מפתח, מי הוא רגולטור סביר, ומי הוא לא, ובאיזה אופן הפעולות נעשו בעתיין של, בעתיו של הקשר האסור, ועד כמה הקשר האסור הזה הוסתר, שם בעצם העדות שלו היא די משמעותית. וכשניגע אחר כך במשמעות המשפטית של הדברים שהוא סיפר, גם אם היה לו קשה לספר אותם, אז בעצם אפשר יהיה גם לנסות ולצייר איזושהי תמונה של איזה תועלת איזה תועלת אולי יכולה לצמוח לתביעה כשהיא תרצה שהעובדות שהיא מציירת בכתב האישום באמת יובילו למסקנות שהיא מבקשת שיתקבלו, שזה מסקנות משפטיות, ובאיזה אופן הוא גם ניסה קצת לתת כל מיני נקודות שאולי קצת יתעצמו כשהחקירה הנגדית של ההגנה תבוא לעולם. אין ספק שהעדות הייתה לא שגרתית בגלל המתכונת שלה, ודיברנו על זה בקצרה בשבוע שעבר, כיצד העד הזה עבר תפנית, וגם טיב החקירה כנגדו, אבל בכל מקרה, בסופו של דבר, יש צורך לסכם את הדברים שהוא כן אמר, והיו גם כמה נקודות מפתיעות בחזיתות שבעצם לא ציפו שהוא ידבר עליהם, ואני, יש לי כמה דוגמאות, אם אף אחד לא ייגע בהן, אז אני אחר כך בהרחבה אציין אותן. אוקיי, אז אנחנו תכף נגיע להרחבה, תודה ניר, ואני אצה אליך ירון, לפתיח שלך. טוב, אנחנו בעצם במעגל הקרוב לנאשם המרכזי, ואנחנו מקבלים את התמונה שהיא די שלמה לגבי היסודות שהתביעה רצתה או ביקשה להוכיח באמצעות העד הזה. לא חושב שיש פה איזשהו דברים שהעד לא ענה לציפיות של התביעה למה שהוא היה צריך, הוא יועד להעיד במשפט. יש פה גם היבטים לגבי היסוד הנפשי, לגבי היסוד העובדתי, די סוגר את התמונה של מה שציפו ממנו. אנחנו עוד לא יודעים איך זה ייכנס בכל המארג הראייתי ולאור החקירה הנגדית שצפויה, אבל אני חושב שאם היו לנו הרבה תהיות איך תהיה העדות של פילבר, ואני חושב שהוא ענה לציפיות. זה מהבחינה המשפטית. מה שלי חסר זה דיון ציבורי בדברים מאוד חמורים שאנחנו שומעים מפילבר, של משרד ממשלתי שמתפרק מהאינטרס הציבורי שלו, מהתפקיד שלו כרגולטור, והופך לכלי שרת של גוף פרטי, בניגוד לאינטרס הציבורי, על חשבון הציבור. הדיון הזה הציבורי נעלם בתוך הסבך המשפטי, ולי זה, לי זה מאוד חבל. זה הפתיחה. פתיחה מעולה, כי אני כבר אגיד לך שאנחנו נרחיב על הנקודה הזאת עם שחר בהמשך, סביב הדוגמאות המקצועיות, זאת אומרת סביב הדיון המקצועי, אבל זאת נקודה מאוד חשובה שאתה מעלה, ונפתח גם אותה אחר כך. אז אם אני קודם כל מיישרת קו על הדברים שאתם אומרים כולכם בנקודה הזאת, זה שבעצם פילבר, גם אם הוא לא רצה בכך, וגם אם הוא התפתל בדרך לזה, וגם אם הוא ניסה לרקוד ריקוד כפול ומשולש ומכופל וכו',
בעצם בשורה התחתונה הוא מאשר את הדברים שהוא אומר במשטרה, הוא מאשר את הדברים שהוא אומר בחקירות, ובעצם כל התזה של כתב האישום בהקשרים שנוגעים אליו, הולכת ומתחזקת כתוצאה מהעדות שלו, ככה אתם מדברים, ואולי בנקודה הזאת, אני עכשיו נעשה סיבוב הפוך, אני אתחיל איתך ירון, אתה מדבר על כך שהוא נתן דברים גם לגבי היסוד הנפשי, וגם לגבי היסוד העובדתי. אז בוא נתחיל להרחיב איתך את היריעה, איזה דוגמאות אתה זיהית שנותנות את הדברים האלה? יש פה איזשהו, למשל, האמירה ש... הייתה פגישה ושרה נתניהו עוברת ואז שואלים אותה האם מחקת את ההודעות ולפי דברי פילבר הוא אומר לה טוב עשית, זה מודעות, זאת אומרת זה מלמד על המודעות, על הפסול, על הפגם. יש לנו עוד מחיקת הודעות אבל היא קצת רחוקה מהנאשם במובן הזה שניר חפץ מבקש ממנו למחוק, אבל הוא אומר שבפגישה ישירה שלו עם נתניהו נאמר שם תמחקי את ההודעות או טוב עשית שמחקת את ההודעות. וטוב מאוד, כן, כן. וזה מלמד על, על, על זה שיש פה מודעות לפסול, תמיד הוא מנסה לעדן את זה בשיקולים מקצועיים ו, ולא שיקולים מקצועיים, אבל אמירה כזאת סוגרת את העובדה שמשהו פה בעיניים, מנקודת המבט של המודעות של הנאשם, הייתה פה מודעות לפסול בהתנהלות, בקשר הזה בין, בין משפחת נתניהו לבין אלובי. זה נאמר. אוקיי. יש פה גם, יש פה גם איזשהו, יש נקודות ששמענו אתמול, שהוא אומר שההנחיה הגיעה, הוא הבין פילבר שההנחיה הגיעה בניגוד לשר צחי הנגבי דרך אלוביץ'. אלוביץ' ממנו הוא הבין שההנחיה מגיעה מבנימין נתניהו, מראש שיש גיבוי, שיש לו גיבוי לקדם את הנושא של הרישיון, למרות שצחי הנגבי מתנגד ורוצה שימוע והליך סדור, והוא יושב, אומרים לו, נדמה לי סטלה הנדלר אומרת לו יש לך גיבוי, וגם הוא מבין שיש גיבוי ושהוא מבין שזה מלמעלה, מראש הממשלה. בדיוק, עכשיו, קופץ הסנגור בצדק ואומר, זה עדות שמועה, מפי השמועה, זה אלוביץ' מספר שההוראה הגיעה מבנימין נתניהו, אין פה עדות ישירה. זה נכון, אבל זה מלמד, והוא אומר את זה אחר כך, יש פה רצף של אירועים מפגישת ההנחיה עד סוף המסכת העובדתית, שהכל הולך מההנחיה, מתקדם ויוצר את הקשרים, הוא עושה את השימוש בהבנה שלו שהיה פה תן וכך. זאת אומרת, חשוב גם העד מה הוא הבין. מה הוא הבין? הוא הבין שההנחיה היא זאת שמכריעה על השיקולים המקצועיים. ועוד פעם, מבחינה משפטית, את זה נראה בסוף. איפה הדיון הציבורי? במנכ״ל של משרד ממשלתי שאומר, אני שמתי את האינטרס הציבורי בצד, וקידמתי אינטרס של חברה במשק, על חשבון הציבור הישראלי. איפה הדיון הזה? לא רואה אותו, וזה מצער מאוד. כן, הוא רק לא אומר את זה, הוא להפך, הוא מוכר את מה שהוא עשה כאילו זה לטובת האינטרס הציבורי, אבל כן, תכף אבל שחר יפרק את זה. בדוגמאות הוא אומר, אני פעלתי מכוח ההנחיה שקיבלתי. נכון. הוא יכול, יש את ההבדל בין, הרבה פעמים בעדות שלו, בין מסירת העובדות, בין זה שהוא מאשר דברים שנאמרו בחקירה, לבין זה שהוא עכשיו גם תופס עמדה של פרשן. המשמעות של דברי הפרשנות שלו, הם, כמו שהסברתי כבר מספר פעמים, יש להם משקל נמוך. מה שחשוב זה העובדות שהוא מתאר. והעובדות שהוא מתאר מבחינה ציבורית, הן חמורות ביותר. אוקיי. תודה רבה ירון. בנקודה הזאת, אני עוברת אליך ניר, הכנת לך כמה נקודות שזיהית בעדות של פילבר. שיכולות להצביע על קשר, על החיבור בין פילבר, נתניהו, אלוביץ',
על המודעות של נתניהו. אז נשמח לדוגמאות שלך. אוקיי, אז אני אנסה לזכור את זה, בעיקר בדברים שחשובים, בהקשר של כיצד קושרים את נתניהו, ובכפועל יוצא גם את אלוביץ' לאלמנט של תמורה וכיצד לא. אז ראשית, סיפור המעשה באמת מתחיל מהרגע שבאמת בא לעולם המינוי, אז האופן שבו הוא תיאר את פגישת ההנחיה, והרחבנו על כך את הדיבור בפעם הלפני האחרונה בעצם. נכון. מצד אחד, העדות נשמעה בפה מלא לגבי הדברים שנאמרו בפגישה, מצד שני, מה שאנחנו יודעים שגרסת בית משפט, כפי שהוא העיד אותה, ניסתה לנסות ולמקם את הפגישה בחלק הסופי שלה, אגב אורחה, כשהאנשים כבר בדרך החוצה, והוא, לפחות פילבר מבחינתו, חשב שזה לא לב העניין, וזה החלק הלא משמעותי בפגישה, אבל בכל מקרה, כאשר הוא דיבר על אותו שילוש, שילוש בקשות שנתניהו דיבר איתו עליהם, ככה בסוף, בעמידה, בדרך החוצה, הוא מנע את הדברים כמו שהם, שאלת השליטה במחירים עם תנועת היד, גם הצורך לקדם את המיזוג עצמו, וגם סוגיית הטלפוניה וכולי. עכשיו, מה שפילבר נאות לאשר לפרקליטה החרוצה שלא נתנה לו לברוח לא ימין ולא שמאל, זה שהאירוע הזה נועד מבחינתו לא בגלל סוגיית בזק, הוא הבין שזה נטו אלוביץ'. זה מה שהוא יודע לומר היום, הוא אישר גרסת משטרה בהקשר הזה. נכון, שזה פרסונלי, שזה פרסונה ולא תלוסה. עכשיו, כשאתה בונה את זה, נגיד לימים, כאשר יבואו וינסו לסכם, עוד פעם, אנחנו כרגע רק בחצי מנה, עוד לא עבר נגדית, אז אתה מנסה לראות, אוקיי, מתקיימת פגישת ההנחיה, האמירה הכללית שלו בהתחלה הייתה, אבל אני בעצם לא עשיתי שום דבר חוץ מזה, אחר כך היא באה איתו חשבון על מה הוא כן עשה ומה הוא לא עשה, אבל נגיע לזה. הוא בעצם ביצע שורה של פעולות, וההנחיה היה לה איזשהו אפקט ששינה את פעולותיו. כלומר, מצד אחד הוא נפגש די באופן מהיר עם הלוביסט כמיר, בהקשר של בזק, פגישה דחופה כמו שהוא קינה אותה, הסביר שהוא עשה זאת בעיקר או רק בגלל ההנחיה שהוא קיבל מנתניהו, זה סעיף מסוים בכתב האישום, סעיף 67, קצב העבודה, בגלל הדדליין, שהוא בעצם ניסה לומר שהוא לא כל כך התעניין בסוגיית הדדליין, אבל בכל מקרה, הוא עבד באופן מהיר, כמו ששחר תיאר באחד מהספייסים הקודמים, וגם באופן כללי במבחן המעשה, כדי שהדברים יקרו, והוא עצמו היה מוכן לאשר שמדובר בהתנהלות שהיא חריגה. את הערוץ הזה שהוא ניהל מול בזק, הוא הסתיר מגורמים רלוונטיים במשרד שלו, והסיטואציה הזו של ההתכתבויות שהציגו לו עם הלוביסט כמיר לגבי האופן שבו הדברים קורים וגם פגישת ארבע עיניים עם אלוביץ' באותה נקודת זמן הם נקודות שבאים ומראים כמה חשובה הייתה פגישת ההנחיה במבחן המעשה. עכשיו, בסופו של יום אנחנו יודעים שגם נמחק אותו סעיף 7 למגינת ליבם של הרגולטורים האחרים, כלומר גם הרן לבאות וגם דנה נויפלד לא ססו לוותר על אותו סעיף תנאים, גם פשרת שמילה, שזה היה אמור להיות איזשהו תנאי מרוכח של בכפוף להוראות כל דין, גם הפשרה הזו בסופו של דבר פילבר קיבל החלטה לא לקבל אותה, ובהקשר הזה ניכר מהעדות שלו שכל המהלך הזה היה חריג ביחס לרגולציה הגיונית, ובכל מקרה זה גם קרה בזמן וגם קרה לסביעות רצונו של כמיר כנציג בזק. עכשיו, הוא אפילו היה נכון לאשר שמדובר במהלך, אמנם חריג מבחינתו, כך הוא אמר, אבל לא מקצועי. וזה משהו שמאוד חשוב לתביעה שיאמר מפיו, והוא אפילו אישר שהוא עשה זאת בגלל ביבי, ובגלל הבקשה של ביבי, זה פחות או משהו שהוא אמר. וזה מקרה מבחינתו חריג של חוסר שיקול דעת חופשי מצידו. עכשיו, בסופו של יום, היה את אותו דיאלוג עם השופט ברם, מהו בעיניו רגולטור סביר ומהו רגולטור לא סביר לאור פעולותיו בהקשר גם המאוחר יותר של סוגיית המחירים, התקשורת הסודית עם בזק וכל האינטראקציה, היה לו הרי בתקופת דצמבר 16, היה לו באותה נקודת זמן את האור הירוק מאבי ליך לקדם את אותה רפורמה
בהקשר של המחירים. ובכל זאת, למרות האור הירוק, הוא לא הוציא את זה לדרך, ובעצם השתהה עם העניין, כי זה אמור היה להיטיב בעצם עם, עם בזק, עם אלוביץ', ובהקשר הזה גם השופט אמר ש... גם אם הוא רוצה לומר שדרכו הייתה כזו שיש כל מיני סוגים של רגולטורים, והוא חושב שהדרך שלו לקדם את הפשרות ולנסות ולנקוט בקו תקשורתי, היא בעיניו אולי משתקפת כתפקוד רגולטורי נורמלי, אבל בעיניו של בית משפט באותה נקודת זמן, זה היה נראה כמו תפקוד לא סביר של רגולטור לא סביר, אבל זה חשוב לתביעה. עכשיו, כל ההנחיה... אני רק אגיד, אני רק אקריא את הציטוט, בדיוק יש לי פה ממול את הציטוט. כאשר הסביר, אני מקריאה מהכתבה של נתאל בנדל בארץ, כאשר הסביר פילבר שפעולותיו נועדו לבסס שיתוף פעולה עם החברה, אמר השופט משה ברם, אין משהו שמצדיק את ההתנהלות הזאת, אתה אומר בעצמך שלא פעלת כרגולטור סביר. זה ציטוט מאתמול. יפה, אז יפה, אז בעצם, וזה שיח שחזר על עצמו מדיון, אחד הדיונים שהיה בשבוע שעבר, לדעתי ביום רביעי שעבר, בכל מקרה, זה בעצם משקף את איך מתרשמים חיצונית מהתפקוד הזה. אם זה יבוא ויוכיח בסופו של דבר את התזה של התביעה שהרגולציה הלא סבירה הזו היא בהחלט נושקת לפלילים, או שהיא דווקא תפקוד לא נכון ברמה, נקרא לזה ככה, משמעתית, אתית, לתפיסתו של פילבר, בסדר, זה כבר מבחן משפטי שהשופטים, שופטים יצטרכו לבחון, עוד פעם, מה שבטוח זה שגם אם יש משקל ויש משמעות להנחיה, היא הוסתרה תמיד מגורמי ביקורת, אפרופו בדיקת דינה זילבר לבקשתו של מבקר המדינה, משמעותי, אין ספק שההנחיה הזו, הוא לא סיפר עליה לאיש, הוא לא חשף אותה, לא באוזניו של מנדלבליט בפגישות סופרמרקט, וגם לא באוזניה של דינה פילבר, כשהיא נדרשה לעשות... דינה זילבר, לא פילבר. דינה זילבר, סליחה, שהיא ניסתה, נדרשה לעשות את אותו בדק בית, שבעקבותיו בעצם היא כתבה את אותו מכתב. עכשיו, היום עלה איזה סיפור פיקנטי שמחבר כאילו את הקשר בין מהלכים שאלוביץ' מטפל בהם, ועד כמה הקשר שלו עם נתניהו קרוב, הוא דלף לפילבר בעצם, שיש כוונות להחליף אותו, זה שלב יותר מוכר של הקדנציה שלו, בערן טיפנבורג, והוא קיבל פנייה מעיתונאי בהקשר הזה, והפנייה שלו הייתה, לדעתו באופן די שגוי, הוא בעצם פנה לאלוביץ' בהקשר הזה, ובסופו של דבר, הוא קינה זאת כשגיאה, אבל בסופו של דבר, הפנייה הזו, כך לפי מה שהוא זוכר, תרפדה את המהלך, והדברים בסוף קרו, כמו שצריך, כך שבעצם גם הוא יודע לסמן איזה קשר בלתי נראה בין המפוקח לבין הנאשם מספר אחד, וזה משהו שמשמעותי לתביעה. הוא ממש אומר שהוא ידע שיש קשר, זאת אומרת שהוא השתמש בזה כדי להרגיע, והוא אמר משהו כמו אני כאילו משתף איתך פעולה או עושה דברים עכשיו, ובעצם שהיה כאן מנוף להפעיל סביב הסיכור, רק צריך להגיד שהוא פנה לאלוביץ' כדי שאלוביץ' ירגיע את החבר'ה בבלפור, כי הוא חשב שזה מגיע מאזור שרה נתניהו, כי זה הגיע אליו מדרך, הוא חשב שחפץ בחש בזה, זאת אומרת, אבל שהוא בעצם מודע לזה שיש איזשהו מנוף סביב הסיכור בוואלה. של אלוביץ'. כן, כן, אני מבין. עכשיו תראי, יש אלמנטים שהם רלוונטיים לצורך הוכחתה של המודעות, שהיא בעצם לב ליבו של היסוד הנפשי בהקשר הזה, בהקשר של נתניהו. אז לבד מעצם קיום הפגישה וההנחיות המאוד מדויקות שנמסרו בה, ישנן דוגמאות ישירות אחרות, ערן לבאות הרי היה פחות טוב למהלך כולו, באופן כללי. ואז יש את אותה שיחה מסתורית, הם קוראים לה שיחת הנזיפה, לימים, בסופו של יום, ערן לבאות לא המשיך בתפקידו, אבל האופן שבו נתניהו פונה, דווקא בהקשר של אותו גורם, שהוא גורם שהוא מסכל, מפריע למהלכים שאמורים בסופו של דבר להוביל, כך לפי שיטת התביעה, את העגלה לכיוון של בזק, יש לזה איזושהי משמעות. דיברתי על האפקט של ההנחיות על ההתנהלות של פילבר עצמו, אני חושב שמה שירון
דיבר עליו לגבי אותה הוראה של ביבי לסרה, למחוק התכתבויות ולא להוסיף להתכתב עם איריס אלוביץ', יש לו משמעות גם כן. דובר היום על שיחת המעקב, כי פילבר מפרש את הפנייה הזו במוצאי שבת לגבי, קודם כל זה סעיף בכתב האישום, נניח שאם זה חשוב לתביעה לבנות את הפאזל, אז זה נאמר. בהקשר הזה הוא פירש, וזו בעצם ההנחה שלו, עדות כבר, נתניהו לא שואל סתם, לא מתקשר סתם, אם הוא שואל כדי לבדוק, כנראה זה באמת משהו שחשוב לו. היה עניין היום עם האפקט של אותה כתבה כללית על קשר אסור בין נתניהו לאיש עסקים, לזיכרונו של פילבר, השם הראשון שעלה בשיחה בעצם כשנתניהו נדרש לעניין, זה היה אלוביץ' בהקשר הזה, וזה בעצם משהו שפועל לכיוון הסיפור שמספרת התביעה, גם אם מדובר בכתבה אנונימית, נתניהו בחר לשייך אותה לאלוביץ'. עכשיו, מה שהתחדש היום ודנו בו היום, כשחפץ עלה להעיד, לפני שהוא התחיל להעיד, היה את אותו מסמך רענון, שבו הוא בעצם, בניגוד למה שנאמר בסעיף 83 לכתב האישום, הפגישות שלו עם פילבר, כך חפץ הבהיר, לא היו בהוראתו של נתניהו, בנושא רגולציה. כלומר, הוא פעל, עשה את הדברים, פגש את פילבר בהקשרים הללו, אבל לא בהוראתו של נתניהו, ובעצם הבסיס הוא העובדתי, גם לא זכר, הוא גם לא זכר שהיו הרבה, הוא זכר אחת, הוא דיבר על 6-7 פגישות, אפילו לא יותר. עכשיו היום שבעצם הרי אם יש איזשהו בסיס לסעיף העובדתי הזה, מן הסתם הבסיס לא הוא הצלע האחרת, פילבר, ואיך הוא מספר את זה. ראשית, בהקשר הזה הוא תיאר 3 פגישות, כן. אני חושב שמה שיותר השתקף מהעדות שלו היום, על אף שניסו להצמיד אותו לגרסת משטרה, זה שהתחושות שלו תמיד היו שהפניות באות מבלפור. אם חפץ היה בא ואומר לו, הגעתי מבלפור, אז הוא אמור היה להבין שההגעה הייתה בשליחות של, בלי אמירה מפורשת שבאמת השליחות היא רלוונטית, היא באמת על סמך עדות ישירה, ביבי שלח אותי. העדות היום נשמעה כמו משהו ש הסברה, ההנחה של פילבר הייתה שהאדם שחפץ לא הגיע סתם, הוא גם שם בצד את כלומר אני שם בצד כרגע גם את האופן שבו הוא תופס את חפץ כהקרוב ביותר לגברת נתניהו, במובחן מפילבר שהוא כאילו היה הנמסיס שלו בהקשר של הקשר עם נתניהו עצמו. יש שם פגישה, בפגישה השנייה הייתה תחושה שהממשלה שכבר הוקמה אחרי בחירות הערבים וכל מה שקשור בזה, אחרי 2015, לא תחזיק מעמד, ופילבר מספר הוא אומר לא לתת הכל, לא לתת הכל לאלוביץ', כי יכול מאוד להיות שמחר מחרתיים חוזרת לנו תקופת בחירות, ואנחנו נצטרך אותו, ואם אנחנו עכשיו ניתן את הכל, אז יכול להיות שאנחנו כבר נהפוך להיות לא אטרקטיביים, כשיבוא לעולם נושא הסיקור בהמשך. בסופו של יום, העמדה של פילבר הייתה ש הוא נשלח להעביר מסר שלא לשתף פעולה עם אלוביץ' בתקופה שבה שר חינו, כשהכתבות לא היו לרוחה של הגברת נתניהו וכו', זה מתאים לתקופת הזמן ההיא. בכל מקרה, מה שאני מנסה לומר זה שגם אם בקושי, בסופו של דבר פילבר היה מוכן לאמץ את התזה הכללית שההגעות של חפץ לא היו לחינם ולא היו, והיו כן קשורות באיזשהו אופן לנתניהו, בסופו של יום גם דובר גם בהקשר של פילבר וחפץ, על בקשה של חפץ מפילבר שבאמת ימחק ולא ישמר התכתבויות. מה שכן, וזה בעצם הקרדום לחפור בו מבחינת הגנה, ראשית, כל אימת שפילבר הייתה לו הזדמנות, אז הוא גם אמר שהמעשים גם לובו בתפיסת עולמו את תפקידו, ככזה ש מקדם פשרות, כזה שמקדם הסכמות, וכזה שרוצה שהתקשורת עם המפוקח המרכזי שלו, הדומיננטי שלו בזק, תהיה טובה, ולאחר מכן, הוא הציג את תמונת העולם שציירו לו בחקירה, ביקשו את ראשו של ראשם של הנאשמים המרכזי. זה ההנחה שלו, זה לא, זה השאלה שלו, זה לא ציטוט.
עכשיו, מה שאני יכול להגיד לזכותה של הפרקליטה זה שבסופו של דבר, האימות בינה לבינו נסוף סביב מה באמת הוא ידע באותה נקודת זמן, עוד לפני שבכלל החקירה באה לעולם. כלומר, אחרי תחקיר גידי וייץ וכולי, הוא בעצם קשה היה לדעת מהדברים שלו עד כמה באמת הוא יכול היה להניח שהמשטרה יודעת יותר מכפי שהוא ידע ממילא כשנחתה עליו החקירה. כלומר, לא הציגו בפניו ראיית זהב, הוא היה מוכן להודות בזה. הוא אמר שלתחושתו שיקפו לו שהכל קורה נגדו. האמת שאם אני יכול לתרגם את הדברים שלו למבחן פרקטי, יכול מאוד להיות שהוא בעצם חשש מהעובדה שכמו שהוא דיבר על כמיר בתור מישהו ששיקף רימה אותו לאורך הזמן, ואז בגלל זה באימות הוא הטיח בו הרבה יותר ממה שהוא מוכן להטיח. ההנחה שלו הייתה שכנראה הוא הולך להיות החלש שכולם יקו בו, והוא בעצם בחר להקות ראשון. נראה איך זה התפתח בנגדית, אבל בגדול זה לא סותר את זה שהוא לא טוען שהוא אמר דברים שאינם אמת בחקירה, הוא רק אומר שהגוון החד מימדי של תזת תביעה היה מנת חלקו בחקירה בגלל תמונת העולם שציירו לו. התחלה של משהו, בקיצור. אוקיי, אנחנו עוד נגיע לסבב הערכות לקראת הנושא של ההגנה, אבל אנחנו עוד לא שם. לפני שאני פונה אליך, שחר, בעניינים המקצועיים, יהודה, רצית להעיר משהו, אבל אני שולחת לך מיקרופון, כי נשמטת לנו קודם, אז תיקח את המיקרופון, תתפוס אותו. אני מקווה שתצליח, או שתגיש בקשה ואני אאשר אותה. כי ליהודה יש איזושהי הערה להעיר, ואני רוצה שנסגור רגע את הנושא הזה לפני שאנחנו עוברים לשחר. יהודה, אתה מצליח להתחבר? טוב, אז אנחנו לא מצליחים, לא מגיב. יהודה, הוא כותב לי לא מגיב. תלחץ על בקשה, הגש בקשה. הגש בקשה ואני אאשר אותך. טוב, אז אני בינתיים נמתין להערות שלך, יהודה, אחרי שחר. שחר, בוא נתחיל עכשיו להתייחס רגע. בעצם פילבר בא ומספר, הוא היה רוצה לא לספר את הסיפור על ההנחיה, אז הוא כל פעם מכניס את המוטיבציה הנוספת, שהיא המוטיבציה המקצועית. אז כמובן, כמו שצוין כאן קודם, התובעת, עורכת הדין יהודית תירוש, כל הזמן מחזירה אותו לנקודה הזאת, שבעצם ההנחיה זה משהו שמלווה אותו, וצריך להגיד שפילבר אמר שהוא הרגיש שהוא מחויב להנחיה הזאת, רק עד אחרי שהגיע איוב קרא, רק שם הוא הרגיש שהוא השתחרר מההנחיה, זאת אומרת, גם בתקופה שנתניהו בניגוד עניינים, ויש את הבדיקה בנושא הזה, וגם בתקופה שצחי הנגבי כבר, השר שמטפל בענייני בזק, בכל התקופה הזאת, פילבר עדיין תחת ההנחיה הזאת, ככה הוא יעיד, גם אם היה לו קשה להודות בזה, אבל בעצם הוא כל הזמן משלב, אבל יש שיקול מקצועי, אני באמת האמנתי שזה הדבר הנכון לעשות, כל הזמן הוא יוצא נגד אגף הכלכלה במשרד, נגד הרן לבאות, מציג את כולם עם שיקולים מוזרים, ושרק הוא הצדיק שבא לעזור למדינת ישראל, ושזה פשוט עניין מאוד מאוד מקצועי להגיע להסכמות עם בזק ולא לפיצוצים איתם. זה פשוט נורא נורא מקצועי. אז שחר, בשביל זה יש לנו אותך, שתבאר לנו קצת את תמונת המראה של הדברים שאומר פילבר. טוב, אז לפני שאני מגיע לזה, אני רוצה להתייחס רגע לנקודה של הקשר של נתניהו. אם אתם זוכרים, פילבר די בחלק ראשון של העדות שלו, ממש בהתחלה, אמר נתניהו כשר תקשורת, בתקופה שהוא היה שר תקשורת, ופילבר היה מנכ״ל, לא התעניין בכל הנושאים של של הטלקום, הוא קורא לזה, הוא התעניין בנושאים של השידורים, של רשתות שידור, של דברים כאלה, הוא לא התעניין בכלל בטלקום. עכשיו, בואו נשאל את עצמנו את השאלה הבאה, בתור בן אדם שלא מתעניין בטלקום, בתור בן אדם שלא אמור לדעת את זה, כן, לא, זה לא בתחום העניין שלו, איך בפגישה, למה בפגישה הראשונה שהוא נפגש עם המנכ״ל החדש, עם פילבר, הוא מדבר איתו על תבדוק את המחירים.
אחרי זה יש את אותה, את אותה מה שהם קוראים שיחת נזיפה, שפתאום בשנת 2016, אחרי שכבר דרך אגב הכתבה של גידי וייץ, וכבר יודעים על, על הקשרים שלו עם, עם אלוביץ' ויודעים על הסיפורים של וואלה, הוא פתאום אומר לפילבר, למה אתה לא מפטר את הרן לבאות? קוראים לו הרן, ניר, לא הרן. למה אתה לא מפטר את, למה אתה לא מפטר את הרן לבאות? עכשיו אז אני שואל עוד פעם, לא אמרתי הרן, הרן טיפרבון אמרתי. לא, לא, בסדר, אין לי שאמרת הרן. אז מה פתאום נתניהו ב-2016 מתעניין בשאלה למה הוא לא מפטר סמנכ"ל במשרד הרן לבאות שמתעסק בתחום הכלכלה בכלל? זאת אומרת, שני האירועים האלה, ויש עוד אירועים נוספים שניר דיבר עליהם, הם מראים על הקשר הישיר בין אלוביץ' לבין נתניהו בהקשרים שחשובים לאלוביץ'. אז זה איזושהי הערה מקדימה שרציתי לתת. עכשיו, עכשיו בואו נפרק את פילבר ואת הקשקושים שלו. פילבר, נתחיל אולי אחרת. בזק, או שוק התקשורת בכלל בישראל, הוא שוק בעייתי. הוא שוק בעייתי במשך שנים רבות. הוא שוק בעייתי שנובע מהעובדה שעד 1994, בזק בעצם הייתה חברה ממשלתית. הייתה מונופול ממשלתי. כלומר שכל כל כל התשתיות וכל הדברים היו דרך חברה אחת, ואני לא צריך להגיד פה ששוק התקשורת בכלל בעולם הוא התפתח בעשורים האחרונים בצורה מדהימה. אז לכן כל המגמה של משרד התקשורת משנות ה-90 אפילו, ונמשיך אחרי זה בשנות ה-2000, זה לייצר שוק תחרותי, למנוע את העיוות. העיוות קיים בילד אין בשוק התקשורת, בגלל שבזק הייתה חברה ממשלתית. זאת אומרת, כל הפעולות של משרד התקשורת, זה לא איזה המצאה של הרן לבאות או של אבי ברגן. כל הפעולות של משרד התקשורת, כל הוועדות שקמו, כל ההחלטות ממשלה דרך אגב, אותו מסמך מדיניות שמדברים עליו כל הזמן של כחלון ב-2012, הוא אושר בהחלטה ממשלה. זאת אומרת, האוטוסטרדה שמשרד התקשורת נוסע עליה במשך 15 שנה, כן, זה להקטין את הכוח המונופוליסטי של בזק ולהכניס תחרות. עכשיו, בא לנו פילבר ב-2015, בא לנו פילבר, פתאום יש לו רעיון חדש, אני רוצה לעזור לבזק, אני רוצה לשתף פעולה עם בזק. עוד פעם, זה לא שהוא משנה מדיניות שמנכ״ל קודם קבע חצי שנה, הוא בעצם בא ואומר, כל האוטוסטרדה שנסענו 15 שנה, היא בכלל לא צריכה להיות. עכשיו, הוא צריך להיות מטומטם ואידיוט בשביל לחשוב את זה, כי עד היום, דרך אגב, בזק היא מונופול ששולט בחלקים משמעותיים בשוק. זאת אומרת, התיאוריה הזאת היא שאני צריך לשתף פעולה עם בזק, שכל המדיניות זה להקטין את הכוח של בזק, היא תיאוריה מופרכת. עכשיו, בוא נבדוק את הצד השני של התיאוריה הזאת. בא פילבר ומספר, הסיפור שפילבר מספר, הוא אומר, אני רציתי לשתף פעולה עם, זה הקו הכללי, אני תכף יגיע גם לנקודות ספציפיות להראות את, את העליבות של ההתנהגות שלו. אבל הקו הכללי שלו, שהוא בא ואומר, למה אני פעלתי לשוק התקשורת? כי מדינת ישראל היא מיושנת, אין לה מספיק פריסה של סיבים אופטיים, היא מפגרת אחרי העולם, שדרך אגב זה נכון, אני פותח סוגריים, אני תכף ישלים את הפתיחת סוגריים האלה, ולכן אני רוצה לשתף פעולה עם בזק, כדי שהיא תפרוס סיבים אופטיים. אז נבדוק את וזאת היא הטענה המרכזית שלו, מבינה מתפסלות כל מיני טענות, משנה שנגיע לחלק מהם, כמובן לא את כולם, אבל בואו נבדוק את הטענה המרכזית. קודם כל, בואו נבדוק מה הסיבה. למה במדינת ישראל אין פריסה של סיבים אופטיים, מספיקה רק עכשיו היא מתחילה להיות, בוא נגיד, ברמה רצינית. בדיוק בגלל הבעיה שבזק היא מונופול. זאת אומרת, האי פריסת סיבים אופטיים זה לא איזשהו תופעת טבע. זה בדיוק בגלל שיש גוף אחד גדול מאוד, ענק, ששולט בתקופות האלה ב-70% מהשוק, אם לא יותר, של הנייחת, ששולט ברוב התשתיות. לגוף הזה אין מתחרים. הרי נניח, בוא נתאר לעצמנו עוד פעם, ולא צריך עוד פעם גאון גדול או להכיר את כל הרגולציה של שוק התקשורת. נגיד שיש לנו 2 או 3 חברות זהות בגודל שלהם בשוק התקשורת בשנת 2015 או 2014 או 2013, כן? ונכנסת הטכנולוגיה של סיבים אופטיים. מה כל חברה סבירה תעשה בשביל לקחת אליה לקוחות
ולנצח בתחרות, או לזכות בתחרות בחלק מהאלמנטים, לפרוס סיבים אופטיים. למה לא פרסו סיבים אופטיים? כי אין תחרות, אז זה קודם כל מנקודת המבט של הסיבה. עכשיו, בוא נדבר עוד פעם, ופילבר מספר את הסיפור הזה בעדויות שלו, אני מחזיק צ'ק של, נדמה לי שהוא אמר שם 5 מיליארד או 6 מיליארד מבזק, כן. בשביל לעזור למדינה. עכשיו, עוד פעם, פילבר הוא משקר, והוא מקשקש. מה עולה לעשות פריסה של סיבים אופטיים בכל בתי האב במדינת ישראל, 2.6 מיליון בתי האב במדינת ישראל, יש דוח של צוות ממשלתי מ-2019, יש גם דוחות קודמים, אני מתייחס לדוח הזה שהוא הכי עדכני, שאומר, הדוח הזה, הפריסה על כל מדינת ישראל, אם בזק תצטרך לכל ה-260, לכל ה-2.6 מיליון בתי האב לפרוס, זה יעלה לה 3 מיליארד, אם בזק תעשה את זה. נכון לשנת 2016, שאז פילבר מתחיל לדבר על ההפרדה המבנית וכו', בזק כבר השקיע בפריסה של סיבים אופטיים 352 מיליון. עכשיו, אף אחד לא ציפה שבזק תפרוס בכל הארץ, יש להם מתחרות, יש להם את סלקום, יש להם את פרטר, יש להם את הוט. אז אפילו נגיד שבזק היום אמורים לפרוס שני שליש מהסיבים האופטיים של מדינת ישראל, לא 100%, שני שליש. שני שליש מ-3 מיליארד, גם אצל בן אדם כמו פילבר שרחוק מהאמת, זה יוצא 2 מיליארד. עכשיו, בואו נלך לנתון אחר, שנמצא גם במשרד התקשורת. מכתב שכתב פרופסור גרונאו, שהכין עוד חוות דעת של דוח שלו בשנת 2008, מכתב שכתב פרופסור גרונאו, יחד עם הרן לבאות, ב-14 לינואר 2014, לגלעד ארדן, שר התקשורת, שזה ההמלצה הסופית שלהם לתעריפים שבזק תגבה מהמתחרים במסגרת השוק הסיטונאי. אותם המחירים שנתניהו אמר לו, תמתן את המחירים. כן. עכשיו, מכיוון שגרונאו כתב את חוות הדעת ב-2008, ובגלל שהוא כלכלן מומחה, היה ראש החוג לכלכלה באוניברסיטה בירושלים, והוא התעסק המון בשוק התקשורת, הוא בקיא בכלכלה של שוק התקשורת. אז פילבר יכול להגיד על הרן לבאות כל מיני טענות וכל מיני סיפורים, אבל על גרונה הוא לא יכול להגיד שום דבר. זה בן אדם שכתב בדוח גרונה ב-2008, והתעסק עם כל הנושאים של הכלכלה של התקשורת במשך שנים, מה שגרונה עוד לא שכח, פילבר גם לא למד ולא ילמד. כותב גרונאו באותו מכתב, הוא אומר, אני בשנת 2008, כשכתבתי את החוות דעת, שצריך להכניס שוק סיטונאי, ואחרי זה היה ועדת חיה כשתקבע את התעריפים, אז הוא אומר, אז אני עשיתי חישובים של מה הרווח הסביר שיש לבזק, לא משנה את המספרים של הרווח הסביר, הוא נתן שם, נדמה לי, 8.5% על ההון הפעיל, איזשהו מושג בכלכלה, נעזוב את זה, אבל הוא בא ואומר את הדבר הבא, הוא אומר, אני כשכתבתי את המחירים אז, ציפיתי שתיכנס תחרות, ובזק הרווח שלה יהיה, עדיין הרווח, שימי לב, הוא לא התכוון גרונה ב-2008 לגרום לבזק לפשוט רגל או לעבוד בהפסדים, הרווח שלה אמור להיות, מדבר על הטלפוניה הנייחת, סדר גודל של 2 מיליארד. עכשיו הוא כותב... 2 מיליארד במה? בשנה? אני לא יודע, לא ברור לפי המכתב אם הוא מתייחס לשנה או לא, בוא ניקח את זה רווח לתקופה, נעזוב לשנה. הוא אמר על 5 שנים, נניח שזה לתקופה, זה לא משנה לצורך העניין. אוקיי. הוא כותב באותו מכתב, זה 6 שנים אחרי הדוח שלו, הוא אומר, עכשיו כשאני בודק את הדוחות של בזק ב5 שנים האחרונות, לאור ההמלצה שלו, הוא אומר, הרווח שלהם היה אמור להיות, הרווח שלהם היה אמור להיות, לפי המפתח שאני כתבתי ב-2008, 2 מיליארד ב5 שנים, הרווח שלהם הוא 8.6 מיליארד. אני אומר עוד פעם, 8.6, כלומר, הוא נתן המלצות לפעולות מסוימות ב-2008, שהיו אמורים להוביל את בזק לרווח של רק 2 מיליארד, נורא מסכנים, ועכשיו, כשהוא רואה את זה ב-2014, הוא אומר, הרווח שלהם הוא 8.6 מיליארד, זה פי 4.3 ממה שאני הערכתי והמלצתי. והוא מוסיף ואומר, באותו פרק במכתב, הוא אומר, אין חברה, לא בישראל, אין חברה טכנולוגיה בעולם שיש לה שיעורי רווח כאלה. אז עכשיו בוא נחזור לפריסה של השוק הסיטונאי. בזק היו אמורים להוציא 2 מיליארד
מתוך ה-8.6 רווח עודף שיש להם, מיליארד מהרווח העודף שיש להם. אז איזה הטבה בדיוק פילבר צריך לתת להם? איזה טובה הוא צריך לתת להם? הם יכולים לעשות את זה בכסף שלהם, ועוד יישאר להם עודף מפה ועד הודעה חדשה. יותר מזה, יותר מזה, הרי הרעיון שלך זה לייצר תחרות בשוק. לייצר תחרות בשוק, תיתן הטבות, לא לבזק, תיתן הטבות למתחרים, שהמתחרים יפרסו את השוק הסיטונאי, את הסיבים האופטיים, ואם המתחרים יפרסו את הסיבים האופטיים, אנשים יעזבו את בזק ויעברו למתחרים, הרי זה המשימה העיקרית. וזה, זה במבט על, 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 על התיאוריה ש, שפילבר מספר לנו במשך שבועיים כמעט, וגם סיפר בחקירה שלו בבית משפט. אני רוצה לתת עוד... רגע, רק שנייה, עוד לפני שאתה נותן עוד דוגמה, אני רוצה רגע לעצור בנקודה הזאת, וגם לחבר למה שאמר קודם ירון, שבעצם מה שעולה מהסיפור הזה שלך, זה שאנחנו רואים שפילבר מספר לנו אגדות על מוטיבציות לפעולות שהוא עושה, אבל בעצם עוד מעבר להיבטים הפליליים, יש כאן רגולטור שמשרת את המונופול, זאת אומרת שעובד עבור המונופול, מעבר לזה שאנחנו יודעים שהוא מעביר להם טיוטות, ושהוא מדבר איתם מאחורי הגב ומעל הראש של גורמי המקצוע, ושהוא עושה את זה בניגוד לעמדות של גורמי המקצוע, ושהוא עושה יד אחת איתם, וזומם איתם זמימות על הראש של גורמי המקצוע של המשרד שלו, שכל הפעולות האלה הן כבר הפרות אמונים ומעילה באמון, אבל זה ממש לעבוד עם המונופול, זה לא סתם גורם מפוקח, זה הגורם, המפוקח. זה יותר ממה שאת אומרת. בשורה התחתונה, פילבר מכר אותנו, את הכסף שלנו, הוא מכר אותנו לבזק. עכשיו, השאלה, למה הוא עשה את זה? בית המשפט ייתן את התשובה. לטעמי, התשובה ברורה. אבל מבחינת מה שקרה בשוק התקשורת, ההתנהגות שלו כמנכ״ל משרד תקשורת, אני אומר עוד פעם, ההסברים שהוא ניסה לתת באותם מקרים שהוא אומר, זה גם היה לטובת השוק, וזה גם היה, הוא אומר גם, כי הוא הודה שזה נעשה גם כתוצאה מההנחיה שהוא קיבל לנתניהו, אבל אני אומר שהסיפורים שלו לטובת השוק, הם סיפורי מעשיות. עכשיו אני אתן עוד דוגמה קטנה, אבל שממחישה את העניין הזה. יש סיפור שהוא דופיע, וזה גם מתקשר אחרי זה, אם אנחנו מדבר על החקירות של הסניגורים. יש סיפור שהוא דופיע בחקירה של דנה נויפלד, שבזק הייתה צריכה לקבל את המכתב מנתניהו, משר התקשורת, שמאשר את המיזוג ללא תנאים. זוכרים את הסיפור הזה? שהיה צריך כן, שהמכתב כן, כן, כן. ואז הם דיברו ימים, לגבי ימים, גם עם דנה נויפלד, ונדבר לי גם עם פילבר, ואני בטוח שעוד יחקרו אותו הסנגורים על הסעיף 7 במכתב, שהסעיף 7 אמר שאין באמור במכתב הזה כדי לפגוע בפעולות עקיפה של נכון, התקשורת. נכון, במידה היה, של הפרה, כן, בנושא כי הפרה. הייתה, כי הייתה הפרה, כי הם במרץ עלו לשליטה של... נמשו אופציה, נמשו אופציה, כן. זה מימוש האופציה, בדיוק. עכשיו, בואו נדבר על המכתב הזה. על הסעיף הזה, בוא נדבר על הסעיף 7. אוקיי, של הנושא של התנאים, רק בקצרה, כן. כן, אני אומר לך, בתור מישהו שמכיר את הנושא הזה, הסעיף הזה הוא שולי, זה לא מעניין, בפועל גם בפועל, העלייה שלהם של מימוש האופציה, זה לא היה משהו משמעותי. אבל זה לא מה שחשוב בהקשר הזה. מה שחשוב בהקשר הזה, זה איך פילבר משרת את אלוביץ'. למה? בפברואר 2015, הדירקטוריון של בזק מאשר את העסקת בעלי עדיין, של מיזוג בזק יס, שבזק רוכשת מאלוביץ' מיורוקום את המניות של יס. האישור הוא מותנה בכך שהעסקה, ויש כבר נוסח של הסכם בין שתי החברות, בין בזק לבין יורוקום, בתנאי שיהיה אישור משרד התקשורת ללא תנאים. והם אומרים את זה בדירקטוריון, אם יהיה תנאים, אז על פי ההסכם, העסקה לא מתקדמת, צריכים לחזור בחזרה לוועדה הבלתי תלויה של בזק, ולבדוק האם התנאים מהותיים או לא מהותיים. עכשיו, התנאי הזה הוא לא מהותי. אפשר היה להשאיר את התנאי הזה, ולחזור לדירקטוריון. והדירקטוריון היה דן, והיה מאשר אותו, ואז העסקה הייתה נחתמת לא ביוני, כמו שאלוביץ' רצה, הייתה נחתמת ביולי או באוגוסט, נעזוב רגע את האישור של רשות התחרות. קמיר, ופילבר מודה בזה, קמיר מתכתב איתו כשהוא בלונדון,
מתכתב איתו ואומר לו, אני חייב שתוריד את הסעיף הזה, אני חייב. עכשיו עוד פעם, אני אומר, זה סעיף שולי, אבל כמיר לוחץ אותו ופילבר גורם לזה שהסעיף יורד. למה כל הסיבוב הזה? ממה הוא נובע? מה הבעיה? אז היה את התנאי, אז היה חוזר לכם לדירקטורות של בזק, היו מאשרים. לא. אז מכיוון, למה? מכיוון שאלוביץ', הכסף הזה אמור להגיע ליורוקום. ויורוקום, אנחנו כבר באמצע 15, ביוני 15, יורוקום מתחילת שנת 2015, לא משלמת לבנקים את ההלוואות שהיא לקחה לשם הרכישה של בזק. הבנקים, ואנחנו יודעים את זה, כשהגישו את הבקשת פירוק לנגד יורוקום, שאחרי זה פורקה, הבנקים מפרטים את, את ההתנהלות של יורוקום, והיא אומרת, מ-2015 הם לא עומדים בחבויות. כלומר, אלוביץ' שולח את כמיר ללחוץ על פילבר, בשביל האינטרס האישי והפרטי, לא שוק תקשורת ולא בזק ולא בטיח, האינטרס האישי והפרטי של אלוביץ' להחזיר את ההלוואות שהוא נמצא כבר בהפרה, כל אחד מאיתנו אם היה נמצא בהפרה כזאת, כבר מזמן הבנק היה משתלט לו על הנכס. אבל בישראל הטייקונים לוקח זמן, רק שהם כבר ברצפה, אז הבנקים פועלים כמו בסיפור פישמן. אז המקרה הקטן הזה, ופילבר משרת את האינטרס של אלוביץ', לא בזק ולא שוק התקשורת, וגורם לזה שהתנאי ירד. אז אני אומר אותם, התנאי היה לא רלוונטי, היה שולי, לא יודע אם היה בכלל מקום מלכתחילה לשים אותו. אבל הסיפור הזה, והסנגורים בטח יבואו וירידו, הנה, זה לא תנאי משמעותי ולא כלום. אבל הסיפור הזה מראה, ובדיוק מה שירון אמר, יושב מנכ״ל של משרד ממשלתי, והוא עובד לא לטובת הצרכנים, במקרה הזה אפילו לא עובד לטובת בזק, שלא צריך לעבוד מולה, הוא עובד לטובת אלוביץ', שבן אדם כבר נמצא על סף שיטת רגל מול הבנקים. בנקודה הזאת אני נזכרת שגם היום עלה איזשהו סיפור, אני לא זוכרת אם זה היה היום או אתמול, סביב התכתבות עם היועמ"ש, עם אחד מהמשנים ליועמ"ש, מאיר לוי, נדמה לי שזה סביב בכלל נושא של חברת החלל, שיורוקום נמצאת שם וכו', ועולה הנושא של הכסף, ואז יש רגע ממה שאני הבנתי, שמדובר על כסף של יורוקום, ובעצם שהוא מסביר שהוא הבין שהכסף הזה היה אמור להישאר בקבוצה, אבל הכסף הזה יוצא מהקבוצה. זאת אומרת שהוא למד שהכסף הזה יוצא מהקבוצה, ונדמה לי שהסנגורים קצת זזו בכיסאם באינוחות מהדיווחים שאני קיבלתי בנקודה הזאת. זאת אומרת שיש כאן הטבה אישית לאלוביץ', זאת הנקודה, ושזה לא איזשהו משהו... כן, לטובת הציבור. למען שוק התקשורת, בדיוק. כן, אוקיי, תודה שחר, תודה בינתיים, אנחנו תכף נמשיך הלאה, אבל יהודה, רצית להעיר איזושהי הערה, אנחנו איתך. כן, שומעים? שומעים היטב. היי, טוב, אז אני כמובן מסכים עם כל מה שאומר שחר, הוא מומחה גדול מכולנו, אני אמנם הופעתי בעבר בכמה עשרות בגרצים, שירדתי לפני 20 שנה, שהצגתי במשרד התקשורת, והכרתי לא ראה את התחום, אבל מבחינתי, יש פה קצת משהו שהוא לא כך, הוא קצת מסית את הדיון מהמשפט הפלילי שאנחנו נמצאים בו, כי שום דבר ממש מכל זה לא יעלה ולא יוריד למשפט. מבקר המדינה קבע שמשרד התקשורת תחת פילבר היה רגולטור שבוי, כל מה שאמר עכשיו שחר נכון, אפשר להוכיח אותו, אבל אם אנחנו נגיע לשיח הזה של כן ניתן, ניתן טובת הנהלות ניתנה, זה מדיניות סבירה, לא סבירה, היה אפשר אחרת, זו מדיניות של א', לא מדיניות של ב', זה בכלל לא השאלה. כל השאלה פה זה האם ניתן מתת, והאם זה היה בעד פעולה שקשורה בתפקידו של נתניהו, האם הוא היה מודע לזה שטובת הנהלה שהוא מקבל קשורה לפעולה שקשורה לתפקידו כשר התקשורת, בין אם הוא נתן את ההטבה ובין אם הוא לא נתן את ההטבה. כמובן שכדי להוכיח את ניגוד העניינים, גם צריך להוכיח שהוא טיפל בעניין עצמו, וכשהוא היה בניגוד עניין חריף וכו', אבל כל זה לדעתי נמצא, גם בלי שאנחנו נכנסים לפרטי הפרטים של מה שתואר כאן. ללא ספק בתקופה הזאת, משרד התקשורת היה רגולטור שבוי. פילבר חשב שהוא, זה דבר מצער שעולה מהמשפט, שאתה מאזין לו, שהוא חשב שתפקידו לשרת את השר שלו, ולא את הציבור, וזה כשלעצמו, כל תיאוריית המשילות הזאת, שלפעמים שומעים עליה מדי פעם, תפיסה מעוותת של משילות, שכאילו זה בסטה אישית של השר שהוא מנהל אותה. אמנם כמובן השר נושא באחריות, ולכן הוא צריך להיות מעורב, וצריך לראות רק מה קורה היום במשרד התקשורת, בלי להביע דעה פוליטית, אבל בהחלט יש שר שלוקח, יחד עם הדרג המקצועי, לוקח נושא, מקדם אותו, מוביל אותו, כך שר צריך לנהוג, כך שר התקשורת צריך לנהוג.
ולא כפי שהיה כאן, שבא הוא בא ואומר לו, עכשיו אני רוצה להגיע לעניין של המשפט עצמו. מה שאנחנו צריכים במשפט השוחד זה להוכיח שנתניהו היום מודע לכך שהטבות והחברות של מעלוביץ' לצורך ניגוד עניינים, והטבות שהוא מקבל עם מעלוביץ' לטובת השוחד, הן קשורות לתפקיד שהוא מבצע, ואני חושב שמבחינה הזאת, פילבר סיפק 5 או 6 נגיעות לפחות, הנחיות שהוא קיבל מנתניהו, מודעות של נתניהו, זה הלב העניין, כל יתר הדברים זה... זה דברים מאוד מעניינים, אבל אם על זה עכשיו אני אתחיל להתווכח ויתחילו להתנהל חקירות נגדיות, וכן היה זה על טובת הציבור, לא היה על טובת הציבור, זה לא מעניין, זה לא קשור בכלל, זה לא, ממש לא חשוב לצורך, לא לצורך הוכחת ניגוד העניינים ולא לצורך הוכחת השוחד. זה מעניין לצורך לדעת איזה נזק נגרם פה לציבור, ואני מאמין לשחר שמעורב, שמכיר את הפרטים הרבה יותר מכולנו, שנגרם פה נזק במאות מיליונים לציבור, זה ברור. אבל זה לא, למשפט הפלילי, זה ממש לא נדרש. ואני חושב שיכול להיות שזאת הטקטיקה פה של פילבר, כעד שרוצה לשבש קצת, ושמאוחר יותר הגנה גם תבנה את זה, ותתחיל לחקור אותו על כל פרט ופרט, ותצליח אולי לבלבל את השופטים, אם השופטים ייכנסו לאיזו מחשבה, שהם צריכים להוכיח איזה נזק שנגרם לציבור פה, או איזו הטבה שניתנה לבזק שלא כדין, או שלא הייתה צריכה להינתן, זה לא מה שהם צריכים, זה לא שהם צריכים לקבוע במשפט הזה, הם לא צריכים, ממש לא צריכים לקבוע את זה, ויכול להיות שגם אי אפשר לקבוע את זה ברמה של ודאות של משפט פלילי. ולכן יכול להיות שיש פה איזה טקטיקה או איזה מחשבה שאני לא חושב שאנחנו צריכים ליפול לפח הזה. זהו, זאת ההערה שלי. תודה יהודה, ואני רוצה לשאול אותך, אתם המשפטנים פה, אני מתבוננת בעולם הזה מתוך עיניים עיתונאיות, אבל אם אני לא טועה, להוכחת שוחד, הפעולה אפילו יכולה להיות כזאת, שלפי אסכולה א', ב', ג', ד', יכולה להיות אפילו טובה לציבור, אבל אם היא ניתנה בתמורה... נכון, אם אתה נותן מזרדה של כסף לפקיד שייתן לך רישיון, שמגיע לך לקבל אותו, זה עדיין שוחד. זה עדיין שוחד, זאת אומרת, הפעולה עצמה אפילו יכולה להיות תקינה, נחדד. הפעולה עצמה יכולה להיות תקינה, יכולה להיות אפילו למען האינטרס הציבורי. נגיד שזה לא כל הזוועות שסיפר שחר, נגיד שהכל תקין. זה לא שחר, זה לא רק שחר, הזוועות פה קיימות. מבקר המדינה כבר קבע את זה, כבר ניתח וכבר קבע שהיה פה רגולטור שבוי. כל השאלה זה למה היה מודע נתניהו. האם נתניהו היה מודע לכך שהוא מקבל, שהוא נמצא בניגוד עניינים חריף עם אלוביץ', שהוא מקבל ממנו דברים? ושהדברים האלה ניתנים בקשר לתפקידו כשר התקשורת. בקשר, ולכן גם ההצדקות של פילבר, אני רואה גם ניר וגם ירון, אתם רוצים לדבר, אז תכף אני רצה אליכם, אבל אני אומרת, גם ההצדקות של פילבר, גם הן לא משנות, ואתה אומר שאתה מקווה שהשופטים לא ייפלו בפח הזה, כי בכל מקרה אנחנו במשפט שוחד, ואנחנו לא במשפט רגולציה. נכון, בדיוק. אוקיי, תודה. יהודה, אני מתחילה איתך, ניר, רצית להעיר, ואחר כך ירון. כן, ניר. כן, בהקשר של המבנה המשפטי של העבירה בתיק הזה. א', נכון מה שיהודה אמר, כלומר, הסבירות וחוסר הסבירות היא נתון עובדתי שיכול להשפיע על האופן שבו מסיקים מסקנה. עכשיו אני אומר שהחשיבות של כל הפאזל הוא בגלל שיש פה מתת שהוא לא קל לעיכול, והוא לא שגרתי, והוא לא מעטפות של כסף, והוא משהו שהוא נחשב אבסטרקטי. מצד אחד, לנו, אולי גם לחלקים מתוכנו שקצת חיים יותר את עולם התקשורת, אז היה פה היא נגיד ברורה וקלה לעיכול. ברור שהיה כאן, הייתה כאן מבחינת משקפיים של אנשי תקשורת, נגיד שהסוגיה הזו של היענות חריגה היא משהו שנראה כמו סופר מתת וסופר טובת הנאה שניתנת לנתניהו, וכל מה שרק צריך להוכיח זה עד כמה הוא היה מודע לזה שהוא מקבל אותה, אוקיי? בהקשר של המתת דווקא. עכשיו אני אומר, המתת הוא אבסטרקטי, הוא לא מוחשי, והוא יכול להיות מוסבר, וזה בעצם מה שניסתה הגנה, אנחנו כבר שמענו כמה עדים, שמענו כמה חקירות, ניסתה הגנה להראות שהסיטואציה היא סיטואציה שהיא לא באמת מהווה חריגות, והוויכוח הוא ויכוח אינסופי בהקשר הזה. ההיבט של התמורה, אם תתקבל תזה לפיה התמורה הזו היא גם כן התנהלות
נניח ולא יקבלו את התזה של רגולטור שבוי, ונניח שהמנגנון שמופיע בדוח מבקר המדינה והניתוחים כולם יבואו ויאמרו שבסופו של דבר התמונה שמשתקפת היא תמונה של משהו שהיה לגיטימי לקבל, התמורה, ככל שהיא בלתי סבירה, בלתי מתקבל על הדעת, בלתי מתקבלת על הדעת, מקנה טובת הנאה קרדינלית למשחד, והופכת את כל העסקה הזו ללא מקרית, ומחזק את התיק. זה חשוב לתיק. זה חשוב לתיק שתהיה כאן הזיה כלכלית מוגזמת, בניגוד לנועל תקין של רגולציה. זו ראיה נסיבתית שהיא משמעותית לפאזל. אם ייסוגו מזה, זה מחליש את הפאזל. זה מחליש את הפאזל, וזה הופך הרבה יותר לגיטימי טיעון של מתת שהוא לא באמת מתת, והוא בעצם התנהלות שהיא נורמלית. כלומר, זה בעצם איזשהו, נקרא לזה ככה, מין מאזן כוחות כזה, שמחבר לעסקה שהיא חייבת להיות לא שגרתית, חייבת להיות לא מקרית, וחייבת להיות עם יחסי כך ותן, כמו שהפרקליטות רוצה שיוכח. ולכן לא הייתי מזלזל ביכולת של מאשימה או של פרקליטות להוכיח שהיה כאן מעשה שהוא לגמרי חריג ולגמרי סותר אמות מידה תקינות של רגולציה, אוקיי? כי זה בסך הכל באופן כללי הופך לראיה נסיבתית משמעותית שמשפרת את מצבו של התיק. ואם לא יהיה את זה, התיק יישאר פחות חזק גם בהיבט של המתת, כי בעצם יכול להיות שתבוא גרסה שלפיה הדברים הללו בכל זאת היו צירוף מקרים אחד גדול, ואף צד לא ידע מה בעצם השני מועיל לו, כי בעצם הכל נראה נורמלי. אני מקבל סיקור תקשורתי כמו ביתר גופי התקשורת נניח, ומצד שני המפוקח אומר, וואלה, יש פה רגולציה שהיא נורמלית לגמרי, זה גם טוב לציבור, טוב, אומרים את זה. אז כן, זה חשוב לתיק, שזה לא יהיה ככה. אוקיי, אוקיי. וזה בינתיים גם אכן לא ככה, אנחנו שומעים שזה בניגוד למה... אני עדיין בדיון התיאורטי. אני אומר, אני בדיון התיאורטי, אני בסדר, רוצה לצקת לזה תוכן פרקטי סבבה, אבל אני לא מזלזל בצורך להוכיח שזה לא תקין, גם בהיבט של התמורה, גם אם יש אפשרות להוכיח שוחד בדרכים של קיבל רישיון, שממילא מגיע לו וכולי. משפט אוקיי. כן, יהודה, לפני שאני עוברת לירון, כן. נגיד לחידוד המעניין של חברי המלומד, אני לא חושב אבל שנזכה לראות את זה במשפט הזה, אין סיכוי שבמשפט, לדעתי, אין סיכוי שבמשפט, מישהו יבוא ויקבע ברמה פלילי, ברמת הוודאות הנדרשת במשפט פלילי, שהרגולציה הייתה צריכה להיות ככה או אחרת, זה לא יקרה. יכול להיות ש-in the back of their minds, כאילו לצורך השכנוע, שאכן היה פה, הייתה פה עסקה שוחדית, אז יש משהו במה שאתה אומר, אז צריך לשכנע בחריגות פה, ויש פה הרבה נסיבות שמראות חריגות, כל הפעילות הנסתרת, הטשטוש, השמדת הראיות, הוואטסאפים, הפעולות מאחורי הקלעים, הסתרה מדרגי המקצוע, אבל כל זה יכול, אני מסכים למה שאתה אומר, שזה מחזק גם את המתת, ויש פה יחסי גומלין מסוימים, כן? בראיות הנסיבתיות, אני מסכים לתיאוריה שלך. אבל הסיכוי שנראה פה, שבית המשפט ייכנס להכריע פה, שניתן פה משהו שבשום אופן היה אסור לתת או משהו, אני לא חושב שהוא גדול. אוקיי. תודה, יהודה. כן, ירון. בין יהודה לניר, אני אגיד שמה שלי נראה, או החשש שלי, זה שהשאלה הזאת, השאלה של האם נעשה פה משהו שמבחינה רגולטורית היה תקין או לא תקין, הוא אמצעי של הסנגורים, בגלל זה הם מתמקדים בזה ושואלים על זה, ואנחנו ראינו את זה אצל דנה נויפלד. אתה יכול להגיד עוד פעם, כי נקטעת לי, אתה יכול להגיד עוד פעם את המשפט? אני אומר שהחשש שלי, שהסנגורי, במחלוקת הזה שבינך לבין יהודה, החשש שלי הוא הנקודה שאני רוצה להעיר, זה השימוש שנעשה בפרטים, בסוגיה הסבוכה של הרגולציה, של הרפורמות שבהן מדובר, בתמחור, סוגיות שאני יכול להגיד שקשות גם להבנה על ידי שופטים, כן? זה לא מומחים, הם לא כלכלנים, הם לא יכולים לבוא ויש להם איזשהו מטען
השכלתי ומקצועי שיכול לבוא פה להכרעות בשאלות האלה. כל הדיון הזה הוא נועד להסתיר או להאפיל על אותם גורמים רלוונטיים להוכחת השוחד. מכניסים פה אלמנטים מסובכים כדי לנסות לקחת את המרכז של העניין ממה שאנחנו מתארים על ההתנהלות של שיחת ההנחיה, זירוז הליכים, העברת מסמכים ישירות למפוקח, כל מיני אלמנטים שפילבר עצמו הגדיר אותם כלא תקינים, ולהעביר את הדיון לשאלות סבוכות של תמחור, האם זה היה נכון, האם התמחור הזה היה צודק, האם הרפורמה הזאת הייתה נדרשת, מה ההשפעות שלה על החברה ועל היכולת שלה להרוויח. כל הניסיון להסיט את מרכז הדיון מהנושא העיקרי לנושאים שהם, כמו שיהודה אומר, לא יגיעו להכרעה. בית המשפט במשפט הפלילי לא יקבע קביעה חד משמעית, ככה זו דעתי, האם הרפורמות האלה הוא מוצדקות, האם שירתו את הציבור, לא שירתו את הציבור. המחלוקת המקצועית לא תובע להכרעה, כי היא לא רלוונטית להוכחת היסודות. והסנגוריה מתנסה להסיט את הוויכוח למקומות האלה, והיא עשתה את זה בעדות של דנה נויפלד. אנחנו שומעים את זה גם בדרך שפילבר מנסה להקעות את המשמעות של הדברים שלו, הוא תמיד רץ לעניין המקצועי, נהגתי, עשיתי כך וכך, אבל היה לזה שיקול מקצועי, וההסתה הזאת היא חייבת, השופטים לדעתי חייבים לשים לה גבולות, ואם אצל דנה נויפלד אני אמרתי שהשופטים עדיין לא מבינים את הסוגיה שעומדת בפניהם, כי המעגל הוא רחוק מהנאשמים, אצל פילבר המעגל הוא כבר מעגל קרוב, השופטים מקבלים תמונה, והם עכשיו יוכלו לעשות את ההגבלה הזאת, לא לתת לחקירה הנגדית, לזלוג למחוזות מקצועיים סבוכים, שהשופטים לא מתכוונים להכריע בהם. והאמירה של השופט ברעם, שהוא אומר לפילבר, אתמול, אין דבר שיצדיק את ההתנהלות שלך מול בזק, היא נותנת לי את התחושה שהשופטים קיבלו את התמונה בחקירה הראשית, והניסיון הזה עכשיו להעמיס עליהם את הפרטים המקצועיים ולגרור אותם לשאלה, לסוגיות המקצועיות הסבוכות, היא לא תוכל להימשך כמו שהיו בעדים לפני פילבר, שצייר את המעגל הראשון לנאשם. זה דבר אחד, אבל עוד פעם, אני חושב שלהתמקד אך ורק בסוגיה המשפטית היא טעות. יש פה אמירות מבחינת מנהל תקין שהן מסמרות שיער. אני רק אתן דוגמה אחת, בשיחה שמבקשים לפטר את הסמנכ"ל, הוראה שמגיעה אגב מהנאשם המרכזי, מהנאשם מספר אחד, אדם ש... התפקיד שלו כן מחלוקות מקצועיות, לא מחלוקות מקצועיות, אבל הוא סמנכ"ל הכלכלה, הוא זה שאמור להגן על האינטרס הציבורי, ואז הוא מפריע להתנהלות, מזיזים אותו, והוא מספר פילבר, הלכתי לנציבות, והנציבות אמרה לי, אם אתה רוצה להעיף אותו, תיפור לו תיק. הדברים כן. האלה מסמרי שיער במישור הציבורי. איך מדינה מתנהלת בצורה כזאת, ומעבירים את זה לסוגיות הסבוכות, לשאלות של יסודות העבירה, ואיך זה ישתלב בעדויות האחרות. אין דיון ציבורי על מה שמתואר פה, על מדינה שמתנהלת, ממשלה שמתנהלת באופן כזה, שיש קבוצות שבהם השרים מבקשים איתם, להטיב איתם על חשבון הציבור. ואם צריך ומישהו מפריע למהלכים, נתפור לו תיק. על זה צריך להתקיים דיון ציבורי שלצערי הוא לא מתקיים. והשאלות הסבוכות המשפטית, זה עוד פעם, פילבר סיפק את כל מה שהתביעה ציפתה ממנו. זה אין ספק. וכאשר הוא סטה,
השיטה של החקירה הנגדית אפשרה להביא ציטוטים מתוך החקירות שלו, והוא מאשר את הדברים, גם אם הוא לא חזר עליהם, בשורה התחתונה הוא אישר את הדברים. זה לעדות. והתמונה, בסופו של התמונה המשפטית, התבהר לאחר, כמובן, החקירה הנגדית, לאחר יתר עדי התביעה, ויש לנו עוד פרשת הגנה בדרך. צריך, okay. וזאת השאלה שצריך לעסוק בה כרגע, זה שמנכ״ל של משרד ממשלתי מתאר את האופן שבו הוא התנהל, האופן שבו הוא התנהל, והציבור לא קם וזועק על הדברים האלה. זה מה שמפריע בכל הסיפור הזה. תודה ירון. ובנקודה הזאת אני רוצה לשאול אתכם, רגע ירון, אני שנייה מעבירה את המיקרופון שלך, אוקיי, שלא יהיה סאונד כפול. בנקודה הזאת אני רוצה להפנות אליכם שאלה, ירון אמר וגם אתם כל אחד בדרכו, שבעצם פילבר מספק את הסחורה בכל מה שקשור לאישור הדברים שהוא אמר בחקירות שלו. אני רוצה לשאול אתכם איך לדעתכם תתמודד ההגנה עם העדות הזאת בחקירה הנגדית שלה, ואני רוצה להוסיף איזושהי אמירה שאתם מוזמנים להתייחס אליה, שאני חושבת שדווקא בגלל שפילבר לא רצה לאשר את הדברים האלה, ודווקא בגלל שהוא מעיד כמי שכפאו שד, ורואים שהוא רוצה לרצות את נתניהו, ושהוא רוצה לרצות את הבייס, והוא כל פעם מנסה לברוח מהדברים שהוא אמר במשטרה, ודווקא בגלל האופן שבו הוא ככה משיב לעדות, בעיניי זה מאוד מגביר את האמינות של הדברים שהוא מסר במשטרה, זאת אומרת, האם יכול להיות שהשופטים ייתנו לזה באמת יותר תוקף, כתוצאה מכל המהלך הזה של העדות שלו, ואיך כאמור לדעתכם תתמודד ההגנה עם כל האירוע הזה, עם מי אני אתחיל? מי רוצה ראשון? ניר, תתחיל אתה. אוקיי. טוב, קודם כל רק שתי הערות ממקודם, ואז אני אקח את המשימה ראשון, בסדר? אוקיי, קצרות. בסדר. דווקא האמירה של השופט ברם בהקשר של אין שום דבר שיצדיק את, גורמת לי להתחזק בדעתי כמה זה חשוב שיוכח שזה היה לא תקין. כי באיזשהו אופן זה משפיע על שיקול דעת בית משפט. זה לא הסתה של הדיון, זאת הבנה של התמונה העובדתית. היא חשובה כדי לקדם תשתית נסיבתית. זו העמדה שלי בכל זאת. עכשיו, לגבי סוגיית לבאות, אני רק רוצה לתקן, בסופו של דבר, כל היד שלא יוכח אחרת, לבאות עוד לא העיד, נדמה לי שמה ש... הוא פוצר בגלל משהו שקרה אחר כך. הוא הלך להיפגש עם מתכן... אבל פילבר מצא את התירוץ, פילבר מצא את התירוץ. זה אוקיי, אז אני אומר, כעובדה, בסופו של דבר, בין הנזיפה לבין מה קרה עם לבאות בסופו של יום, לא יודע, יש איזה פער זמנים, צריך לראות כמה זה, מה יעשו אם זה... פילבר מצא מה להתעלות בו, מצא שלבאות הלך ומפגש עם פרטנר, הייתה שם הדלפה לכתבה... וסיפר להם על ההפרדה המבנית. בסדר, הייתה הדלפה לגלובס, כתוצאה משיחה שלו עם פרטנר, ופילבר נחשף לזה, סופו של דבר הוא אפילו כי נצייד אותו במכתב המלצה, ככה ואחרת. בסדר, דיון ציבורי, צריך לראות גם, את יודעת, על סמך אלו עובדות. עכשיו אני אומר, לשאלתי, ההגנה מגיעה לבאר כשהיא כבר מלאה בלא מעט חומר. כלומר, החקירות במשטרה כולן בפנים. ההגנה ניסתה לטעון שהם יכולים לייצר סיפור אלטרנטיבי מכל הנתונים שקיימים בחקירות טרום חתימה על הסכם עד מדינה. המשמעות של זה לא אמורה להיות רבה מבחינת ראיות, כי בסופו של יום העד אומר, האמת שלי היא האמת שמשתקפת מהעדויות שנתתי בלהב 433, אחרי שהפכתי לעד מדינה, ואז בעצם אמורה להיות איזושהי קורלציה, איזשהו דמיון אמור להיות, בין הדברים שנאמרו כמובן במשטרה, והאמרות הללו הוגשו, לבין הדברים ששמענו בראשית נגדית. וכל אימת שהייתה סטייה, אז באמת היו רענונים. עכשיו, אנחנו אמורים להתקל בחקירה נגדית נוספת, בעצם. אבל חקירה נגדית שתיקח את אותן קצוות, את אותם חבלים, את אותם חוטים, כלשונו של השופט בדימוס שר, נניח פירורי שוקולד, מה שנרצה, ולנסות להפוך אותם למה שמשתלט על הסיפור עצמו.
כלומר, אם נגיד הייתה למשל דוגמה, לפיה הוא כן ידע ש, כלומר, שנמחק אותו סעיף 7 ממכתב ההתניות, ובעצם פילבר ידע באותה נשימה להגיד שהוא לא, מתעקש להגיד שהוא לא ידע שזה מיטיב עם בזק, והוא לא ידע מה מקור הלחצים שמופעלים עליו, כל מיני התממויות כאלו, שם נכנס סנגור, תופס את הנתון הזה, ומתחיל על זה לרכב ולבנות סיפור, כדי לנסות להבריח את העד, אל אותם מקומות שהוא רצה לנסות ולברוח אליהם, עד אשר התובעת החזירה אותו לנקודת המוצא. כלומר, בנגדית, מטעם ההגנה, מטרת ההגנה תהיה לנסות ולרווח את הסיפור, ולנסות להבריח אותו מהעוגנים העובדתיים שהתביעה שמרה עליהם. זה קרה לא פעם, כלומר, בעדות שלו זה תמיד היה, כן, בגלל ההנחיה, אבל גם בגלל כך וכך וכך. אז אתה בעצם מנסה לרווד את הסיפור, לנסות להפוך את הסיפור להרבה יותר פריך מבחינה עובדתית אם אתה סנגור, ולנסות להעצים את האפקט של, כמו שהעד ניסה לספר עליו היום, את האפקט של החקירה עצמה, אף על פי שהוא חתם תוך יומיים על הסכמת מדינה, ולא, אין פה את אותה... לא היו פשפשים, אין את אותה מסכת של תלאות, שנמשכה פרק זמן ארוך, ונגיד בפניו לא התיחו בפניו נתונים מהטלפון של אילן ישועה, ידעו נתונים על... אבל הוא לא אומת, למשל, עם מדינה שחתם לפניו, ובסיטואציה הזו, הסיפור שלו יהיה כנראה קצת שונה, גם אם ינסו לבנות קצת יותר את המוטיבציה של החוקרים לנסות ולכוון אותו לתזה המפלילה, אני מניח שמה שההגנה תנסה זה לנסות ולהפוך את זה לסיבה שבגללה התובנות היו תובנות שליליות, אבל לא ימחקו סיפורים. כלומר, פגישת ההנחיה לא תהפוך להיות, בעצם אני חושב שהיא לא הייתה, אוקיי? אגב, כשאתה גם... אני רק אגיד, לשיטת ההגנה זאת בדיה, זאת אומרת, זה גם... רגע, אז אני אגיד לך, אני אגיד לך מה אני ראיתי. אני ראיתי שכשפורט המענה לכתב האישום, נאמר בעצם שברור שהייתה פגישה ברגע שהוא נכנס לתפקיד, אבל כמובן כופרים בכל הנרטיב הפלילי שלה. אז בעצם, כן, הגיוני שאת יודעת, כשמנכ״ל משרד תקשורת נכנס לתפקיד, ברור שהייתה לו פגישה עם השר, ואפילו די בהתחלה, כלומר, בעצם הוויכוח הוא יהיה על הנתון עצמו. עכשיו, הנתון עצמו לא יימחק. דבר אחד שאתה תנסה לעשות, זה לנסות להבריח אותו לאגביות שבה. כלומר, כל אמת שיש נתון עובדתי מסוים, אתה תיקח אותו למקומות שבהם הנתון הזה מקבל פרשנות אחרת. לאן זה יפליג? אם זה יפליג למחוזות שהם נניח רחוקים, ושבעצם פילבר יחבר את האהבה שלו ואת הערכה שלו לאיש, גם באמירות שהם יהיו קצת יותר מלבבות מכפי שזה ניכר מהראשית נגדית, אז בעצם כביכול ההגנה תעשה את מלאכתה, אבל אם זה שוב יברח רחוק, רחוק מדי, אז יכול מאוד להיות שגם החוזרת לא תהיה בדיוק קצרה, אוקיי? מכל מקום, השופטים כבר יקבלו את ההתרשמות שלהם מפועלו של האיש, מנתונים מסוימים שמשתקפים. ההגנה קולמן אמרה שמציגים תמיד חצי אמיתות כשעושים את הרענונים, ושיש איקס דפים והם הגישו רק פרומיל מתוכם מהאמירות, ושהאמירות הן לא חד משמעיות, אנחנו נצטרך לקרוא, אנחנו לא מכירים את כל האמרות כולן, כדי לדעת מה תייצר הנגדית, אבל זה מה שההגנה יכולה לעשות, לנסות לקחת את הסיפור למקומות שהם קצת יותר רבי משמעות. אוקיי, תודה רבה ניר. שחר? שני דברים, אחד, הסוגיה של... אני מסכים עם יהודה שבית המשפט לא יצטרך לקבוע, לא צריך לקבוע, לא יצטרך לקבוע מבצע עובדתי על המדיניות של משרד התקשורת, אבל יש בוודאי לעובדה שהמדיניות של משרד התקשורת הייתה לא תקינה, לא ראויה, משרתת את האינטרסים של אלוביץ' על חשבון אינטרס הציבור, יש לזה בוודאי סוג של חיזוק לתזה של התביעה שבעצם פילבר פעל על פי אותה הנחיה של נתניהו לעזור לאלוביץ', כי זה בעצם החלק מהמודעות של נתניהו, זה שהוא אומר לפילבר לעזור לאלוביץ' בהקשר הזה.
אנחנו גם ראינו מבחינת הסנגוריה, בחקירות הארוכות מאוד שהיו גם לדנה נויפלד, וגם בחקירות שהיו לאבי ברגר, המטרה של הסנגוריה, וזה מה שאנחנו נראה בחקירה הנגדית של פילבר, המטרה של הסנגוריה היא להראות שבעצם ההתנהלות שלו הייתה התנהלות רגילה, התנהלות תקינה, ההחלטות התקבלו חלקם עוד לפני פילבר, הם ההחלטות שהיו ענייניות ולטובת משרד התקשורת, והם לא החלטות שבכלל נגועות לא בניגוד עניינים ולא באיזשהו הנחיה ספציפית לעזור לאלוביץ', זה מה שהם חקרו בעבר, וזה לדעתי גם מה שהם יחקרו את פילבר. הנקודה השנייה, זה מתחבר פה גם למשהו, מה שירון אמר, בואו לא נשכח, אנחנו מצד אחד זה משפט פלילי, ובסופו של דבר בית המשפט יצטרך לקבוע את האשמה או אי אשמה של הנאשמים ובאיזה עבירות, אבל המשפט הזה הוא משפט ציבורי, בהמון המון מובנים, אנחנו אומרים את זה כל פעם, זה משפט של העיתונות, זה משפט שמראה מה קרה פה לחופש העיתונות, זה משפט שמראה איך מולים משרתים את את האינטרסים של השלטון במקום לעשות את התפקיד שלהם, וכן, בהקשר של עדות של פילבר, זה משפט של פקיד ממשלתי בכיר, שהוא אדם מושחת, ושהוא משעבד את האינטרסים של כולנו, שבשבילם הוא נמצא שם, הוא נמצא שם בשביל לדאוג לנו ולשמור על האינטרסים שלנו, משעבד את האינטרסים האלה, לטובת איזה בעל הון, מנימוק שמישהו אמר לו, תטיב עם בעל ההון הזה. אז גם את הנקודה הזאת, למרות שהיא לא בלב העניין הפלילי, חשוב שאנחנו נחשפים אליה, וחשוב שאנחנו רואים אותה, ואני אגיד עוד במשפט בהקשר הזה לסיום, פילבר, מעל שהוא נהיה עד מדינה, הוא גם כן משחק את עצמו כאיזשהו דמות משפיעה, או לא יודע מה, בטוויטר, והוא עורך סקרים, בן אדם נורמטיבי לחלוטין, אז חשוב מאוד שהציבור, כולל הציבור ש... אולי מאמין הסקרים שלו, יראה וישמע ויחשף למי זה הבן אדם ומה הוא עשה, גם אם זה פחות בלב העניין הפלילי של המשפט. אוקיי, תודה שחר. ירון, רוצה להתייחס לנושא הסנגורים ומה יכול להיות שנראה? הרי הוא תמיד העיד על משהו ואמר, אבל, האם אתה נפגשת עם בזק? אבל נפגשתי גם עם אחרים, כן, האם כן. פעלת לפי, אבל פעלתי, כן. את האבלים האלה הסנגורים ייקחו, והפעם זה לא כמו התביעה שעצרה אותו ואמרה לו, בוא, אתה אמרת משהו בחקירה, הסנגורים יזרמו עם האבלים האלה לעבר, לדעתי, המחוזות, עוד פעם, של הסוגיה המקצועית, השאלה אם זה היה, הרפורמות האלה היו תקינות או לא תקינות, ואם שואלים אותי, בית המשפט בחקירה הנגדית, לדעתי, הפעם יהיה הרבה יותר אסרטיבי והרבה יותר מתערב כדי למקד את הדיון בעיקר. זה לא שהשאלה האם הרפורמות האלה היו ראויות או לא, היא שאלה לא רלוונטית. היא שאלה רלוונטית, אבל היא לא העיקר. העיקר זה דברים שהוא מתאר בפעולות שלו לפי ההנחיה, בשיחת הנזיפה, בשיחת הניתור. זה הדברים, העובדות האלה הם העובדות החשובות, והשאר זה ברקע הסיפור. ואני מקווה ומאמין שבית המשפט, בניגוד לחקירות קודמות, יהיה יותר אסרטיבי למקד את הדיון בעיקר. כי שלא ממקדים את הדיון בעיקר, לא רואים את התמונה. ולא רואים את התמונה, זה נכון, גם כאשר השופטים ישבו וירצו לכתוב את פסק הדין, וזה נכון גם למה אנחנו מנגישים לציבור. אם ידעו למקד את הדיון, תתחדד השאלה הציבורית של התנהלות, כבר שמענו פה גם מה שיהודה אמר עכשיו על התנהלות, על ההתנהלות של עיתונאים, על ההתנהלות של התקשורת הישראלית, התנהלות של בעלי און, כאשר התמונה הזאת תתבאר, ויהיה אפשר למקד את הדיון בעיקר, אני חושב שחייבת להתעורר גם, חייב להתעורר גם דיון ציבורי, ולשים את המשפט, המשפט מתנהל באולם, לא אנחנו מחליטים, השופטים יחליטו בסוף הדרך,
וזה בעיניי פחות חשוב, חשובה כרגע השאלה הציבורית. ואני מקווה שהדברים יתחדדו. כן, אני מאמינה שהם עוד יתחדדו. אנחנו, הערפל להתפזר. יהודה, אליך. אין לי הרבה מה להוסיף על הדברים החכמים שאמרו חבריי. אני חושב שההגנה תנסה פה כרגיל גם למשוך זמן וגם מבחינתה זה יהיה אידיאלי. עם שבועות אנחנו נעסוק עכשיו בסוגיות רגולטוריו ונראה כמה זה מורכב וכמה פנים יש לכאן ולכאן וכל תיאוריה ששפילבר רק ירצה להשמיע, לתת לו להשמיע אותה וכו'. אני מאוד מקווה שבמשפט לא ייתן איזה או יציב לזה גבולות מסוימים. יטביעו אותנו בזה, יטביעו אותנו בזה. כן, כן, א', כי זו האסטרטגיה מהיום הראשון, למרוח את המשפט הזה לכמה שיותר זמן, וב', מה יותר כיף מאשר להכניס כל מיני סוגיות שכלל לא רלוונטיות לאישום בשוחד, כפי שהסברנו, למרות שאני מסכים עם חבריי שזה כן מוסיף לעובדה שנגרם נזק לציבור, או שפעלו בסטייה מהשורה, או שפעלו בצורה לא נכונה, היא באמת מוסיפה, למה רגע נסיבתי, זה נכון. אבל בכל מקרה, צפויים לנו שבועות ארוכים של מלחמת התשה. אוקיי. אנחנו לקראת סיום, תכף ונעשה סבב סגירה, אבל בשלב הזה אני רוצה לשאול את מאזיננו כאן, אם מישהו רוצה להפנות שאלה, למי מהמשפטנים כאן שאלה בעקבות הדיון היום, הדיונים בימים האחרונים, זה הרגע להצביע, להגיש בקשה, יש כזה כפתור למטה, לבקש בקשה, אם למישהו מכם יש שאלה. אני מחכה לראות אם מישהו מגיש, זה, מה? זה הכל ברור, הכל פשוט, הכל נהיר. צריך להגיד שבעיניי, אני בינתיים אגיד, אולי מישהו כבר תעלה לו שאלה, אני רוצה להגיד שבעיניי העדות של פילבר היא מסמרת שיער, וניכר שזאת אומרת, העובדה שהוא חתם על הסכם עד מדינה תוך יומיים, בקיצור, התיק, תיק 4000, הוא עד כל כך מרכזי שם, וגם כשהוא לא רוצה ונאלץ לאשר את הדברים, הוא כל כך מרכזי שם, ותכלס בלי פילבר לא היה תיק 4000. הוא ממש, אני ממש, רואים את כתב האישום נבנה, ממש הסיפור, איך הוא נרקם על סמך הדברים שפילבר הביא או אישר או נאלץ לאשר בחקירות, ומהבחינה הזאת אני, עם כל התהיות שהיו לנו על איזה מין עד יהיה פילבר, אני חושבת שכולנו גילינו שבסופו של דבר הוא עד שקודם כל דואג לגורלו האישי, ומתוך כך נאלץ לאשר את כל הדברים שהוא אמר, ובמובן הזה העדות שלו פשוט מדהימה. מדהימה לא כי הוא רצה להדהים, אלא מדהימה דווקא מתוך המאולצות שבה. טוב, חברים, אני רואה שאין כאן, אין כאן שואלים, אז כנראה שהכל ברור ונהיר. או שלחילופין יתבהר עוד בימים הקרובים. אז בואו נעשה סבב סיום, מישהו רוצה לומר משהו לסיום, לסיום השלב הזה? קדימה, תפתחו מיקרופונים. הנה רגע, יש לנו שאלה מהקהל, חכו. יש מי שאלה מהקהל, עמוס שני. עמוס, אנחנו שומעים אותך. תפתח את המיקרופון. עמוס, אתה יכול לפתוח לעצמך את ה... הנה, אנחנו שומעים אותך. בעצם השאלה שלי היא קצת סיכום עובדתי. האם מישהו יכול פה לסכם את השלוש, ארבע, חמש, שש נקודות שבהחלט שמעידות הכי חזק, שאיפשהו בין האוזניים של נתניהו, הייתה מודעות לקשר בין המתת לתמורה? זה שניסינו לעשות עד עכשיו. אבל בקיצור. לא, בקיצור, תראה, בוא נתחיל מזה שיש את פגישת ההנחיה, כשאתה מדבר על הקשר בין המתת לתמורה, אז כבר נאמר כאן, שנתניהו הקפיד למדר ולא להרבב, אז זאת אומרת, גם באותה פגישת הנחיה, נתניהו לא אמר לו, בוא תעשה את הדברים האלה והאלה והאלה, כי אלוביץ' נותן לי שליטה באתר וואלה, ואני צריך את זה כדי לבצר את השלטון שלי לנצח. נגיד, המשפט הזה לא נאמר. אבל כן יש את החלק הראשון שלו, זאת אומרת, את החלק של ההנחיה.
אני חושבת, אתה יודע מה, אני אתחיל לענות והצטרפו החברים. קודם כל יש לנו את מה שמכונה ב... את שיחת ההנחיה, שיחת הנזיפה, שיחת המעקב, והיום הייתה עוד שיחה, וזו שיחה בעקבות כתבה עיתונאית. יש ארבע שיחות שנתניהו מנהל עם, יותר, יש חמש או שש שיחות שנתניהו מנהל עם פילבר. אז אחת זו אותה שיחת הנחיה שבה הוא אומר, תפעל בשלושת התחומים האלה ככה וככה, תמתן את המחירים, תסגור את המיזוג, תטפל בטלפוניה. אלוביץ' דיבר איתי. זה בהקשר של אלוביץ', כשבעצם פילבר מבין שזה קשור לאלוביץ', ושזה בגלל אלוביץ'. זה נושא אחד שפילבר גם כבר הבהיר שמדובר בפגישת הנחיה, ולא רק פגישת עבודה, הוא ניסה להציג את זה בהתחלה, אבל הוא כבר נכנע, כבר, זה כבר ברור שזאת הנחיה. אגב, צריך להגיד שהשופט ברעם שואל, אני לא זוכרת אם זה היה אתמול או היום, את פילבר, אם בשיחה אחרת, אם היו שם עוד הנחיות או עוד בקשות. זאת אומרת, אפילו השופט ברעם הבין שהייתה הנחיה בהתחלה, אם הוא שואל אם יש עוד. פילבר אומר שבשיחה אחרת לא היו עוד הנחיות, זה הייתה רק בדיקת מצב, אבל עצם זה שברעם בכלל שואל אם היו עוד הנחיות, זאת אומרת, כבר יש הפנמה של השופטים שניתנה הנחיה בתחילת הדרך. ואז יש לנו בהמשך את שיחת המעקב, שהוא בודק מה קרה עם זה, זה קורה אחרי חצי שנה. יש עוד שיחה בעקבות כתבה עיתונאית, שהוא שואל מה העניינים, ואם יש משהו שקשור לזה, שקשור לאלוביץ', ויש את השיחת הנזיפה, שהוא בעצם מתקשר לומר לו לפטר את הרן, וזה כאילו פתאום משום מקום מגיע הדבר הזה, אבל פילבר אומר שזה בהקשר, באותה תקופה הוא שלח את הרן לעלות מול סטלה הנדלר בעניין בזק והמחירים, הם היו שם אמורים להגיע שם לאיזשהו סיכום, וזה לא קורה, ומבחינת בזק הם לא מרוצים מהרן, זאת אומרת, האירוע הזה קורה על הרקע הזה, זאת אומרת, יש את הדברים האלה, יש את מה שהיום שמענו, שזה אמנם דרך צד נוסף, דרך חפץ, אבל... היום הוא נשאל בעריכות על הפגישות, היו לו פגישות עם חפץ בנוגע לאלוביץ', ונזכיר שחפץ הוא לא הבן אדם שאמור לטפל בענייני רגולציה, זאת אומרת, זו התנהלות לא משהו שגרתי, והוא מספר שהוא מתרשם שלפגישות האלה הוא מגיע אחרי שהוא נמצא אצל נתניהו או בבלפור, ושהוא מבין את זה ככה, ושבעבר, הוא נשאל על זה במפורש, גם על ידי השופטים, ושבעבר הוא לא, חפץ לא סתם אומר שהוא מגיע משם, או הוא לא נושא את שם נתניהו לשווא, זאת אומרת, אם חפץ נותן את הרושם שהוא מגיע מנתניהו, אז זה מגיע משם, ושם הוא מוודא מה קורה עם אלוביץ', האם הוא מטפל בו, או שהוא נותן לו, אומר לו לא, תעצור, או שהוא אומר אל תיתן לו יותר מדי, זאת אומרת, אלה פגישות עם חפץ על רקע נתניהו. אז יש כמה וכמה אירועים כאלה. הנה, אני רואה שירון רוצה להשלים לי את התשובה. קדימה, ירון. את שכחת את סיפור המעטפות. והמעטפות, תודה. ומתוך זה, הפילבר אומר היום שהוא רצה להסדיר איזשהו עניין בנוגע לסיקור האישי שלו, אז הוא הבין מכל התמונה שהוא קיבל, שהגורם הרלוונטי הוא אלוביץ' בנושא הזה. זאת אומרת, הוא כבר לא רק מבין את זה ממה שקורה מסביב, אלא גם מבין שאם הוא רוצה לשנות איזשהו סיקור או איזושהי נקודה שקורית לגביו, צריך לפנות לכתובת בעניין הזה, וזה אלוביץ', וזה מעין סגירת תמונה, או סגירת המעגל. נכון, של הצד השני, של וואלה, של סיפור וואלה, בדיוק. גם האירוע של המעטפות וגם האירוע של הסיקור, של המנוף הזה, אז זה גם משהו שהוא מאוד חזק. ניר, רצית להעיר משהו? כן, אם הצלחתי גם לזהות בשאלה, נדמה לי שהשאלה הייתה קצת יותר כללית, כי פרק המתת לאו דווקא דרך פילבר, צריך לזכור שמתחיל עוד מסיפור המפגש של חפץ עם נתניהו, כן או לא גרס את המסמך ש...
אלוביץ' מסר לחפץ לתת לנתניהו, ואז לאחר מכן נקבעה הפגישה. בעיקרון, עוד בתקופת ברגר, קצת לפני הבחירות, עלה הנושא הזה, כך לפי הראיות שעד עכשיו התקבלו, ובעצם האופן שבו העדות של פילבר והקדנציה שלו והמהלכים שלו מתחברים לנתונים שהיו טרום זמנו, הם אלה שאמורים בסופו של דבר כאילו לחבר את הנקודות עצמן לגבי פרק המתת אל מול פרק התמורה. חלק המעטפות הוא חשוב, הוא חשוב כשלעצמו, כי בעצם באופן די מפתיע העד עצמו קושר בין התקופות. אגב, הוא גם מעלה זיכרונות, דיברתם בהתחלה, יהודה אמר שהשיחה הייתה בין חפץ לפילבר על עניין הערבים נוערים, לא, זאת הייתה דווקא מורשת קרב של אלוביץ' עם פילבר עצמו, שהוא אומר, כן, אני זוכר, זה היה אצלנו בכותרת ראשית. כלומר, הוא אומר שנאשם מספר 2 סיפר לו בדיעבד על עניין הערבים נוערים וכולי. מעבר לזה, כל מה שאמרנו באמת הוא כן או לא יעזור, אבל אלה הדברים שכביכול, כמו שספרת בקפדנות, יחד עם הנתונים שעלו מתיק המתת מהעדות המקורית של חפץ לגבי המעורבות שלו בתקשורת עם אלוביץ' ונתניהו, מה שקשור בזה. יספיק, לא יספיק, שאלה טובה, אבל בכל מקרה אלה הדברים. רגע, אני מוסיפה, וגם ראיתי ששחר מצביע, אני מיד איתך שחר, אני מקריאה לכם קטע, זה כתב אתמול נתאל, כתב המשפט של הארץ, הוא על הסיפור הזה של הסיקור החיובי של המנוף, כשפילבר מתקשרים אליו, והוא מרגיש שרוצים לעשות לו סיכול ממוקד, והוא רוצה להרגיע וכו' וכו', אז הוא אומר, עשיתי דבר שאני מתחרט עליו, תהיתי מי יכול להרגיע את הרוחות, וחשבתי על שאול אלוביץ'. התקנתי אותו ואמרתי לו, תעשה טובה, תרגיע את הרוחות שם, אנחנו עובדים על משהו, ואתה רוצה שזה יצא לפועל, אז בבקשה. ואז תירו שואלת את פילבר, מדוע הוא פונה לאלוביץ', ופילבר השיב, בשלב הזה אני כבר יודע שיש קשר מסוים, וזה אחרי ששאול אמר לי, הילד משגע אותי. זוכרים? הוא אמר שיאיר נתניהו נופף באיזה כתבה, והוא לא היה מרוצה. אז, כלומר, ששאול נופף בזה שיאיר נתניהו שלח לו משהו שהוא לא מרוצה. אז הוא אומר, וזה אחרי ששאול אמר לי, הילד משגע אותי, ותירוש אומרת לו, בחקירה אמרת, פנית אליו, כי לא, זאת אומרת, לאלוביץ' יש מנוף על שרה, מנוף של סיקור חיובי, שהיא מקבלת אצל אלוביץ' באתר. זה דברים שפילבר אמר בחקירה. כלומר, אתה משתמש במנוף של אלוביץ' על שר נתניהו להשפיע על נתניהו. זאת אומרת, להרגיע שלא יהיה סיכול וכו'. על כך ישיב פילבר, זה היה האינסטינקט שלי. זאת אומרת, כן, למי מאיתנו זה לא קרה, שבאינסטינקט אנחנו מרימים טלפון לאלוביץ' שיסדר את הדברים אצל הנתניהו, כי יש לו מנוף של סיקור עליהם, זה האינסטינקט. כן, שחר. באחת החקירות, אולי ביותר מאחת החקירות, באחד השלבים שאלוביץ' היה במעצר, הייתה הקלטה של שיחה בינו לבין הבן שלו. והוא טען באותה שיחה, וזה אפילו כאילו אמורה להיות שיחה אותנטית, הוא מדבר עם הבן שלו, זה אפילו לא במסגרת חקירה, הוא אומר, אין לי מה לתת להם, אני מעולם לא דיברתי עם נתניהו על העסקים, מעולם לא דיברתי על נתניהו עם העסקים, כי הרי הוא לא יכול להכחיש שהיו ביניהם פגישות. הנה, מופיע ביומנים שלי, של משרד ראש הממשלה. עכשיו, אם אלוביץ' מעולם לא דיבר עם נתניהו על הפגישות, אז איך נתניהו ידע בפגישת ההנחיה שיש לבזק בעיה עם המחירים של השוק הסיטונאי, איך נתניהו ב-2016 פתאום שמע את השם הרד לבאות ושואל למה לא צריך לפטר אותו? למה אני אומר את הדברים האלה? יתקנו אותי פה עורכי דין המומחים בדין הפלילי, ברגע שפילבר נתן את העדות שלו, נתניהו לא חייב להעיד כנאשם. אני גם לא בטוח אם אנחנו נגיע לשלב שהוא של ההגנה ולא תהיה עסקת טיעון לפני זה. אבל ברגע שפילבר קושר את נתניהו אישית, אומר, קיבלתי ממנו הנחיות, קיבלתי ממנו נזיפה, אז למיטב ידיעתי, עוד פעם, יתקנו אותי, אם נתניהו לא מעיד, כשעד, אפילו שהוא עד מדינה, קושר אותו ישירות, האי העדות שלו יכולה להוות חיזוק, זאת אומרת, הוא לא מוסר גרסה מטעמו, שסותרת או מאמתת את הגרסה של עד המדינה.
ולכן להערכתי נתניהו יהיה חייב להעיד בסופו של דבר, וזה משהו שאני אומר כבר בספייסים האלה אורלי מזמן, בסופו של דבר מי שיקבור את עצמו, אם נגיע לשלב הזה, אחרי כל העדי מדינה וכולי, זה העדות של נתניהו, לא דווקא גם בגלל האיש עצמו, אבל גם בגלל התופעה שראינו אותה אצל אולמרט, ראינו אותה אצל קצב, אנשים פוליטיים בכלל וכנראה בישראל בפרט ואולי נתניהו במיוחד, המרחק בינם לבין האמת הוא די גדול, והם רגילים לדבר בתעמולה, הם לא רגילים לדבר אמת, ובבית משפט צריכים לומר את האמת, ובבית משפט שאתה מספר סיפורים מאמתים אותך עם עובדות, ולכן את כל השאלות שאנחנו מתלבטים בהן, וההתלבטות היא התלבטות אמיתית משפטית, יש מודעות, אין מודעות, הוא ידע, הוא לא ידע, הוא הנחה, הוא לא הנחה, כשנגיע לחקירה של נתניהו, כשהוא יעיד, הדברים יראו אחרת לגמרי, ולא לטובתו. אוקיי, תודה. שחר, ירון, אתה רוצה לענות פה? כן, את הזכרת את זה, אבל צריך לחזור לאותה כתבה מפורסמת בדה מרקר, שהכותרת שלה, ואני עכשיו קורא, המתנה של נתניהו לאלוביץ', החל תהליך איחוד החברות בקבוצת בזק. לא ניכנס לפרטים עם ה... הודעה לבורסה וכל הסיפור. אז את הכותרת הזאת, או את מה שקרה בעקבותיה, מתאר פילבר, ויש לנו פה, הוא אומר, הוא פנה אליי, נתניהו, בעקבות הדבר הזה, יש פה מודעות, והוא לא אומר לי, אני מבקש ממך לא להטיב, או אם הייתה הטבה, זה לא בא ממני. הוא לא, הוא רוצה רק להסתיר את המעורבות שלו. ופילבר אומר, אם הידיעה הייתה נוגעת רק אליי, אז נתניהו לא היה תורח להתקשר. יש פה בהחלט מודעות למה שקורה בזמן אמת, כתבה שמפורסמת בדמרקר ב-23 לדצמבר 2016. זמן אמת של ההתרחשות שמעידה על זה שיש מודעות שלו, של נתניהו. כן. זה כן, זה מאוד חזק הכתבה הזאת. טוב, עוד, אני מקווה עמוס שענינו לשאלתך, עוד שאלה לפני שאנחנו סוגרים לערב זה, עוד למישהו יש משהו לשאול, לחדד, להקשות, להקל, אפשר גם להקל, לא חייבים תמיד ישר להקשות. אוקיי. אז נראה לי שאנחנו נסגור לשלב הזה, אני רק אגיד, מחר צפויה להימשך העדות של פילבר בחקירה ראשית בתיק 1000, סביב עניינים עם מילצ'ן, למי שזוכר, למי שעקב, זה נושא שגם עלה מול דנה נויפלד, היועצת המשפטית של משרד התקשורת, ביום שני, פילבר אגב, אחרי העדות מחר, טס לחופשה לכשבועיים, שבוע הבא ביום שני אמורה להיות חקירה נגדית של מי שהיה דוברו של ראש הממשלה, שי חייק, דוברו הפוליטי, דובר הליכוד, דוברו הפוליטי של נתניהו בשעתו, במקרה הזה לא תהיה חקירה ראשית, הגיעו להסכמה שתהיה רק חקירה נגדית, הגישו פשוט את ההודעות שלו במשטרה, ותהיה על זה חקירה נגדית, זה רק ביום שני, בשאר ימות השבוע לא צפויים דיונים, ואז יש פסח וחול המועד, ובעצם הדיון מתחדש אחרי פסח, לא ביום שני אלא ביום שלישי, כשפילבר חוזר, ואז מתחילה החקירה הנגדית, ואז מתחיל פרק נוסף בעדות הזאת של פילבר, ונראה לאן זה ייקח אותנו, וגם נראה כמה צדקתם בהשערות והערכות שלכם לגבי התנהלות הסנגורים. אז אם מישהו רוצה משפט סיום עכשיו, אז זה הזמן לפני שאנחנו סוגרים. שחר, יהודה, כן, ניר. רק הערה. בנוגע לספקולציית, לא רואה סרט שנתניהו לא יעיד להגנתו אם התיק ימשיך עד הסוף, כי יש הרבה דברים שהוא חייב להסביר, אחרת הוא יישאר, ללא כל קשר לעובדה שפילבר כעד מדינה, בגלל שהוא מעיד בפרשיית שוחד, אז דווקא באופן חריג אין חובה להציג סיוע לעדות שלו, אבל ללא כל קשר, זאת לא הבעיה של התביעה.
כלומר, לא בגלל זה, נתניהו יצטרך להעיד, כי אחרת יהיו המון אירועים שהוא לא ייתן להם הסבר, וזה ישמש לחובתו, כמו ששחר אמר. אוקיי. עוד מישהו? משפט? משהו? טוב, אתם מאוד שקטים הערב. אז אני רוצה להודות לכל המשתתפים בספייס משפט נתניהו, לכל המשפטנים, עורך הדין שחר בן מאיר, עורך הדין יהודה שפר, עורך הדין ירון חיים ועורך הדין ניר אלפסה, תודה רבה לכולם, תודה רבה לכל המאזינים, וככל שיהיו עוד עדכונים, אז אנחנו נשוב, נתכנס, נדון, נדוש ונבאר את כל מה שניתן, עד כאן בינתיים, תהיו טובים.